פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת תזריע, שנת תשפ"ד, נקדיש את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטל בתוך שאר חולי ישראל. פרשת השבוע, פרשת תזריע, נקרא בשנה זו, שנת תשפ"ד, בשבתות שלפני חג הפסח. ידוע לכולם שבשנה פשוטה, בשנה שאיננה שנה מעוברת, פרשת תזריע מצורע מגיעה לאחר חג הפסח. לאחר שאנחנו חוגגים את חג הפסח, אנחנו קוראים פרשת שמיני ופרשת תזריע מצורע. בשנה זו, שיש לנו שנה מעוברת, אז פרשת שמיני קראנו בשבת שעברה, השבת נקרא פרשת תזריע, ברצות השם יתברך, בשבת הבאה נקרא פרשת מצורע. ידוע שהשם הזה שניתן לחודש הזה, חודש ניסן, כותב אבני יששכר שהחודש הזה נקרא ניסן, הגימטריה שלו היא 170. ניסן, נון יוד סמך נון סופית, שני נונים זה 100, אחרי זה סמך זה 60 ועוד יוד זה 10, ביחד יש לנו 170. 170 זה פעמיים פה. פ בגימטריה 85 ועוד פ בגימטריה עוד 85. מה זה פ שהפעמיים פ? מה הוא רוצה לומר? אז התשובה שאומרים המפרשים, תשובה פשוטה, היות ואנחנו נמצאים בפרשיות שמיני ותזריע מצורע, בפרשת שמיני עוסקת התורה בענייני מאכלות אסורות, בפרשת תזריע מצורע עוסקת התורה בדיני דיבורים אסורים. צרעת. אז יש לנו שתי תפקידים בפה. בפה של האדם ישנם שתי צינורות. צינור אחד נקרא בשם ושת, דרכו האדם אוכל. ויש צינור נוסף נקרא בשם קנה, דרכו האדם נושם והאדם מדבר. אלה שני הצינורות האלה. לכן פרשת שמיני ופרשת תזריע מצורע, שני הפרשיות האלה עוסקות מה אתה מכניס לפה ומה אתה מוציא מהפה. ולכן בחודש ניסן שבהם קוראים את הפרשיות האלה, הפרשיות האלה קוראים בדרך כלל בשנה פשוטה, זה בא לאחר חג הפסח, וידוע לכולם שהמילה פסח, בגלל שהחג הזה הכל מבוסס מסביב לעבודת הפה, והיות והחג הזה מסובב בענייני הפה, לכן לאחר חג הפסח, שחווינו את חג הפסח, אז קוראים פרשת שמיני שעוסקת בענייני הוושת, וקוראים פרשת תזריע מצורע שעוסקת בעני הקנה. השנה, קוראים פרשת שמיני, קראנו עוד לפני חודש ניסן. פרשת תזריע מצורע נקרא במהלך חודש ניסן. הם שניהם כוללים את אותו רעיון. הרעיון הוא הנושא של הצרעת, סביב הנושא של הפה. והיות ואנחנו נמצאים לפני חג הפסח, שכל החג הזה מסובב על עבודת הפה, הן באכילה, בוושת, יש לך את האכילה של המצה ושתיית ארבע כוסות ואכילת מרור, ובעזרת השם השנה גם אכילה של קורבן פסח, אז יש לך גם את הנושא של הוושת, ומצד שני יש לך את העבודה של הקנה, במה שאנחנו נספר את סיפור יציאת מצרים, והגדת לבנך ביום ההוא למור, ונאמר בהגדה של פסח, כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח, אז ודאי שהמעלה הגדולה של סיפור יציאת מצרים זה העבודה שלנו. ולכן, דווקא בסביבות חג הפסח אנחנו קוראים את הפרשיות האלה שעוסקות בעבודת השם שיש לנו מסביב לפה. עם אלה הדברים, בעזרת השם, הייתי רוצה לעמוד על רעיון נפלא, שהרעיון הזה כבר חלקו עסקנו בו וחלקו יהיה משהו מחודש. ידועים דברי הטור שכותב שבשנה פשוטה קוראים לפני חג הפסח פרשת צו, ובמעוברת קוראים לפני חג הפסח פרשת מצורע. הלשון שלו זה פקדו ופסחו, ובמעוברת סגרו ופסחו. לשון פקודה, פרשת צו, ואחרי זה פסח. ובמעוברת, כאשר השנה היא שנה מעוברת, סגרו ופסחו, סוגרים את המצורע ואחרי זה פסח. כל אחד שואל את עצמו, מה כל כך חשוב לקרוא פרשת צו לפני פסח בשנה פשוטה, ומה כל כך חשוב לקרוא פרשת מצורע לפני פסח בשנה מעוברת?
מה מונח בזה? אז אני אומר את התירוץ מבלי להיכנס לרוחב הדברים, כי בחלקם כבר עמדנו בשנים עברו, אני רוצה לעמוד על כמה וכמה חידושים בסייעתא דשמיא. בפרשת צו יש לנו את קורבן תודה. קורבן תודה כידוע לכולם, אומרת התורה, אם על תודה יקריבנו, קראנו בתורה בפרשת צו, האדם מביא קורבן שלמים, כי קורבן תודה הוא אחד מחלקים של השלמים, אבל יש לו הבדל. מה ההבדל? קורבן שלמים נאכל לשני ימים ולילה אחד. קורבן תודה שהוא חלק מקורבן שלמים, נאכל ליום ולילה בלבד. יום ולילה בלבד. ביות והוא נאכל ליום ולילה בלבד, אז לכן הזמן שלו קצוב בערך 12 שעות. זה עבודה של קורבן תודה, בערך 12 שעות, מהרגע שמקריבים אותו עד שאפשר לסיים לאכול אותו, פחות או יותר. בשונה מקורבן שלמים, קורבן תודה מכיל גם 40 לחמים. הוא מכיל 30 סוגי מצה ו10 סוגים של חמץ. אומר הרמב״ם בהלכות הקורבנות, כותב הרמב״ם, שלקורבן תודה מביאים 20 עשרונים של סולת, 10 למצות ו10 לחמץ. את המצות, שלושת הסוגים, עושים מ10 עשרונים. ועושים 10 לחמים מ10 עשרונים. זאת אומרת שמצה אחת, זאת אומרת 3 מצות שוקלים עשרון. כי יש שם 30 סוגים של מצה. יש 10 חלות, 10 רקיקים ו10 רבוחה. אז יש לך בסך הכל 30 מצות. זה עשוי ממה? מ10 עשרונים. זאת אומרת, כל 30 מצות 10. אז 3 מצות במשקל של עשרון. הלחם אותו דבר, אבל שם כל לחם הוא במשקל של עשרון. כל לחם. מביא את זה בעל הבית לכהן, המביא הקורבן תודה, מביא את זה לכהן, הכהן לוקח אחד מכל אחד, ומחזיר לבעלים 36 לחמים. כמה זה 36 לחמים? 36 לחמים, על פי מה שאמרנו עכשיו, אם עושים את הלחם מ-20 עשרונים, הכהן לוקח לחם אחד, יורד עשרון אחד, ולוקח 3 סוגים של מצה, יורד עוד עשרון. אז כמה נשאר? נשאר 18 עשרונים. 18 עשרונים, לפי החזון איש, עשרון הוא 2.5 קילו. 2.5 קילו. לפי רב חיים נועד, זה בערך קילו 600. אז מה הוא מקבל? על פי החשבון של החזון איש, הוא מקבל 45 קילו בחזרה. 45 קילו לחם. דהיינו, כל לחם שוקל 2.5 קילו, לפי החשבון הזה, אז יש לך 10 לחמים, 25 קילו. יש לו 9 לחמים, זה 22.5 קילו. במצות הוא מקבל בחזרה 27 מצות בחזרה, 27 מצות, כאשר כל 3 מצות זה עשרון. אז יש לך 9, גם כן 9, גם 22.5 קילו. אז כמה זה ביחד? 45 קילו מקבל הבעלים בחזרה. רבותיי, שואל אברבנאל, שאלה נכונה, איך אפשר לאכול 45 קילו לחם, פלוס קורבן תודה, בזמן שיום ולילה עד חצות. קורבן תודה בלי לחם, נותנים לך יומיים ומחצה. איך אתה יכול לעשות את זה? אומר אברבנאל, לכן כתוב בתהילים מזמור קופזיין, זה המזמור שהוא מדבר על 4 צריכים להודות. האדם עולה לירושלים, לוקח איתו אוטובוס, ומביא את כל החברים והידידים שלו, ושם מספר לכולם על השבחים שהקדוש ברוך הוא עשה איתו. הוא מקיים את מאמר הפסוק, יודו להשם חסדו, ולפני אותם, לבני אדם, ויורמו בקלה, מושב זקנים יעללו. אז הוא לוקח את כולם ומספר להם על הנס שקרה לו, הוא נסע בספינה, הוא חזר מאוסטרליה בספינה, והוא עבר ליד הים ההוא, והחותים קפצו עליו, הוא ירה עליהם וכולם מתו בים, ברוך השם, והגיע בשלום, וסייעתא דשמיא, שאר הפרטים בירושלים עיר הקודש. לוקח את כולם ומספרים להם על השבח שהקדוש ברוך הוא עשה איתו, ומקיים את זה במאמר הכתוב, יודו להשם חסדו ולפני אותיו לבני אדם. היום שאין לנו בית מקדש, אז אדם שחווה את אחת החוויות האלה, שעליהם נאמר שמביא קורבן תודה, שזה עוברי ימים, הולכי מדבריות חמוש וחולה, עולה לתורה ומברך ברכת הגומל. זה מה שיש לנו היום. אבל בזמן שבית המקדש היה קיים, היה מביא קורבן תודה ו40 לחמים. נפלא ביותר. אלה הדברים שמופיעים בתורה בפרשת צו. כותב הטור, חייבים לקרוא פרשת צו לפני פסח. לפני פסח בשנה פשוטה. למה? בגלל שכל ענייני הפסח קשורים לקורבן תודה. אתה רוצה לראות איפה?
בוא נקרא הלכה בשולחן ערוך, בשולחן בטור. כותב הטור, נהגו באשכנז לעשות שלוש מצות על השולחן, הרי ידוע לכולם שעל השולחן שמים שלוש מצות, ושלוש מצות ששמים על השולחן, כותב הטור, נהגו באשכנז לשים על השולחן שלוש מצות במשקל עיסרון, זכר ללחמי תודה. שמים על השולחן שלוש מצות, המשקל שלהם הוא עיסרון. כמה זה עיסרון? עיסרון זה 2.5 קילו, אז כמה שוקלת כל מצה? 830 גרם כל מצה. 830 גרם כל מצה. אתם יודעים מה זה 830 גרם? זה מגש פיצה אקסטרה לארג', בלי הזיתים והגבינה, כזה מגש כזה, זה בערך 830 גרם. יפה מאוד. זה לשיטת החזון איש. לפי רב חיים נועה, מדובר על 530 גרם למצה. אז זה בערך מה שנקרא פיצה קטנה. זה מה שיש לך, זה פחות או יותר. רבותיי, זה ודאי שזה לא מדבר על המצות של בני עדות אשכנז. המצות של בני עדות אשכנז בממוצע, יש לך בין 15 ל-20 מצות בקילו. במצות יותר משודרגות, יש כבר יותר מ-20, זה מצות מאוד קיקות שיכולות להגיע עד 22-23 מצות של קילו. שם המצה שוקלת בין 40 ל-60 גרם מצה. מצה. אז ב-800 גרם כמה מצות נכנסות? תעשו בחשבון. אם אתה אומר שמצה היא 40 גרם, אז יש לך 20 מצות נכנסים. כותב הטור, כל מצה צריכה לשקול 830 גרם. על פי שיטתו של רב חיים נועה, חצי קילו, זה 10 מצות על השולחן. זה המשקל, זה מה שכותב הטור, זה מה שצריך לעשות. בני עדות ספרד, שמשתמשים במצות רכות, ראיתי שיש 5 מצות בקילו. 5 מצות בקילו, זאת אומרת שכל מצה מכילה 200 גרם. אז אם אתה מדבר לרב חיים נועה, אתה מדבר איתי על 2.5 מצות בערך מהמצות הרכות. על פי שיטת החזון איש, אתה מדבר על 4 פלוס מצות מהרכות למצה אחת. דבר פלא. כותב הטור שנהגו לעשות 3 מצות מיסרון, זכר ללחמי תודה. מה הקשר לחמי תודה? מה נכנס כאן בחג הפסח? 3 מצות מיסרון, זכר ללחמי תודה. זו השאלה שכל אחד שואל את עצמו. ואם אתה רואה שהטור כך כותב לך, צריך לעשות 3 מצות מיסרון זכר ללחמי תודה, אז מה צריך לעשות? פירוש דבר שיש קשר בין הנושא של קורבן תודה לבין חג הפסח. ככה הדבר פשוט מאוד. אחרי שלמדנו את היסוד הזה, בוא נלך בעזרת השם לארבעת הכוסות. לאחר שאנחנו חוזרים מבית הכנסת, הדבר הראשון שאנחנו עושים זה קדש, מקדשים. יש לנו במהלך הלילה 4 כוסות. למה 4 הכוסות? 4 הכוסות, אומרת הגמרא, כנגד 4 לשונות של גאולה. והוצאתי, והצלתי, וגאלתי, ולקחתי. אלה 4 לשונות של גאולה. על פי הירושלמי, כך מופיע בחז"ל. מדרש נוסף אומר שאנחנו שותים 4 כוסות כנגד 4 כוסות שמופיעים בחלומו של שר המשקים. שר המשקים כידוע לכולם, בסוף יצא שבזכותו של שר המשקים יצא יוסף מבית האסורים והתמנה להיות מלך, למרות שזה לקח שנתיים, כי הוא ביקש ממנו זכרתני והזכרתני והוצאתני מן הבית הזה. אבל למעשה, כשפרו חולם והנה עומד על היאור, בסוף הוא אומר, חטאי אנוכי מזכיר היום, פרו קצף על עבדה, ויתן אותי במשמר, אותי בצר הטבחים, ונחל מה חלומו בלילה אחד, אני והוא, וכולי וכולי. אז יוצא שהחלום הזה, שהוא פתר לו את זה, יש שם 4 פעמים המילה כוס, ויקח את הכוס, ואשים את הכוס, וכוס פרעה בידי, והיות ובאמצעות הפתרון של החלום הזה בסוף יצא מבית האסורים, אומרים חז"ל, אמר לו יוסף, אתה בישרתני טובה, גם אני אבשר לך טובה. אתה בישרת לי שעם ישראל יצא ממצרים, כי הנושא של הגפן, הוא בגפן 3 שריגים, הגמרא בחולין מסבירה את כל החלום הזה, לא ניכנס כרגע, הוא בגפן 3 שריגים, ועם ישראל ביציאת מצרים נקרא בשם גפן, כמו שנאמר, גפן ממצרים תעשייה, אז עם ישראל ביציאת מצרים נקרא גפן, והחלום ששר המשקים היה סביב לגפן, ושם מופיע 4 כוסות, כנגד 4 הכוסות האלה, אנחנו שותים 4 כוסות בליל הסדר. יפה מאוד. חוץ מזה, שכידוע לכולם, שהיציאת מצרים נקראת בשם גפן, גם אישה נקראת בשם גפן. למה? כתוב בפסוק, אשתך כגפן פוריה בירכתי ביתך, בניך כשתילי זיתים סביב לשולחנך. למה
יציאת מצרים נקראת בשם גפן, וחוץ מזה גם האישה נקראת גפן. לומר שבזכות נשים צדקניות נגלו ישראל ממצרים, ולכן יציאת מצרים נקראת בשם גפן. מה המיוחד בגפן? חז"ל אומרים שגפן וזית לא מקבל הרכבה. אלה שני אילנות שאי אפשר להרכיב בהם, ולכן בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא מביא בני אדם להקים בתים, ושהקדוש ברוך הוא ישלח בעזרת השם ברכה לכולם שיקימו בתים למענים בישראל במהרה, אומרים בשבע ברכות, ענבי הגפן, בענבי הגפן דבר נאה ומתקבל. למה ענבי הגפן? כי הגפן לא מקבל את הרכבה, הוא רק מתחבר עם הגפן, לכן ענבי הגפן, בענבי הגפן דבר נאה ומתקבל. אותו דבר גם זית לא מקבל הרכבה. אלה שני דברים שלא מקבלים הרכבה. ויודע, עם ישראל יצא ממצרים, אף אחד לא התחתן עם מישהו שהוא לא בן ברית, כולם התרבו רק בעם ישראל, לכן יציאת מצרים היה בזכות נשים צדקניות. אז לכן נקרא יציאת מצרים בשם גפן, כי האישה נקראת גפן, כמו שנאמר, אשתך כגפן פוריה בירכתי ביתך. אומרים המפרשים, על פי זה תבין טוב מאוד, שהכוס הראשונה שאנחנו עושים עליה קידוש הוא כנגד שרה אמנו. למה כנגד שרה אמנו? כי שרה אמנו הייתה האמא הראשונה, וגם היה לה רק ילד אחד. הילד שלה הוא יצחק, לכן הכוס הראשונה שלה, הכוס השנייה כנגד רבקה אמנו. רבקה אמנו הייתה האמא השנייה, וכמה ילדים יש לה? שתיים, יש לה יעקב ועשיו. אז הכוס השנייה מכוונת כנגדה. הכוס השלישית היא ברכת המזון, היא כנגד מה? כנגד רחל אמנו. רחל אמנו נקראת עיקרו של בית, וברכת המזון וברכת הזימון שייך לעיקרו של בית. מושיע ביקר את הבית, זו רחל אמנו שהייתה עיקרה של בית, כמו שאמר יעקב אבינו, אתם ידעתם, כי שניים ילדה לאשתי, אשתו של יעקב אבינו זה רחל, אחרי זה את לאה הוא קיבל נגד רצונו, אז לכן האישה היא כנגד רחל. כמה ילדים יש לרחל? כמה ילדים יש לרחל? כמה? שתיים, אז לכן הכוס השלישית היא שלה. מה הקשר? פשוט מאוד, כי יעקב אבינו הוציא את יוסף מהשבטים והכניס במקום את יוסף, הוא שם את מי? את מנשה ואת אפרים. אז כמה ילדים יש לרחל? יש שלוש, אז לכן הכוס השלישית שייכת לרחל. יש במקום יוסף יש את מנשה ואפרים, וחוץ מזה את בנימין, אז יש לך שלוש כוסות. הכוס הרביעית שייכת ל... למי? ללאה. כמה ילדים יש ללאה? כמה? כמה ילדים, בנים, כמה שבטים יש לה? כמה יש לה? כמה? כמה ילדים יש לה? כמה? שישה ילדים יש לה. אתם זורקים פה את כל הספרות, חוץ מאלף היה הכל. עמותה, יש לה שישה ילדים, אתם לא מכיר את השמות של השבטים? שישה. אז למה נותנים לה את הכוס הרביעי? כי אין שש כוסות. אז לכן נותנים לה את הכוס הרביעי, אבל זה לא בגלל זה. למה? הכוס הרביעי בליל הסדר, על מה הולך? מתי שותים את הכוס הרביעי? כשגומרים את מה? את ההלל. סיימת את ההלל, מלך מהולל בתשבחות, זה הכוס הרביעי, זה בעצם סיום ליל הסדר. זה ההלל, זה נרצה. מתי יהודה נולד? מה כתוב? הילד הרביעי. מה היא אמרה? הפעם הודה את השם. אז התכונת ההודעה, אומרים חז"ל, מעד שנולדה לאה, אף אחד לא הודה לקדוש ברוך הוא. מתי בא מישהו והודה לקדוש ברוך הוא? מתי? שנולדה לאה, היות ולאה ילדה את יהודה, קרא לו הפעם הודה את השם, אז ההודעה שלה, באו אנשי כנסת הגדולה ותקנו ברכה על ההלל, גם לאשכנזים וגם לספרדים. הספרדים שמברכים על ההלל רק מתי שגומרים אותו, מה הברכה אשר קידשנו מצוותיו וציוונו? לגמור את ההלל, ראשי תיבות, לאה, לגמור את ההלל. לאשכנזים שמברכים גם בלי לגמור את ההלל, מברכים אשר קידשנו מצוותיו וציוונו? לקרוא את ההלל, לקרוא את ההלל, ראשי תיבות לאה. אז גם בלגמור את ההלל, גם בלקרוא את ההלל, הכל קשור ללאה. למה הכל קשור ללאה? כי ההלל זה אמירה תודה רבה. מי הראשונה שאמרה תודה רבה לקדוש ברוך הוא? לאה. מיום שנברא העולם לא הייתה אישה שאמרה תודה רבה לקדוש ברוך הוא, עד שבאה לאה לעולם. אז לכן ההלל, הכוס הרביעי, הוא כנגד יהודה, לכן אנחנו נקראים בשם יהודים, על שם ההודעה שנאמרה באותו זמן, אז ההלל שייך אליה, לכן הכוס הרביעי שייך לה. בא הספר שפת אמת ואומר דבר נפלא, ארבעת הכוסות הם כנגד חמשת מוצאות הפה. בפה יש חמישה מוצאות. מה המוצאות שיש בפה? יש שיניים, שפתיים, מה יש לנו? לשון, חך וגרון. זה חמש מוצאות הפה. אומר השפת אמת, השיניים זה כנגד אכילת מצה. את המצה אוכלים בשיניים. נשאר לך עוד ארבע מוצאות הפה.
ארבע מוצאות הפה שזה שפתיים, לשון, חך וגרון. כנגד זה ארבע כוסות. מה זה קשור לעניין של ארבעת הכוסות לארבע מוצאות הפה? אנחנו נראה בהמשך שכל עבודת הפסח נובעת מסביב למה? מסביב לפה. לכן החג הזה נקרא חג פסח. אז הכל נעשה מסביב לפה. זה היסוד הגדול. ולכן בעזרת השם כל בוקר אנחנו אומרים בסוף, בסוף הודו להשם שבתחילת התפילה, מה אנחנו רוצים? אנוכי השם אלוקיך על מעלך מארץ מצרים. מה ההמשך? אחרי פיך ועמלאו. יוצא שאחרי פיך ועמלאו הרחבת הפה קשור לעניין של יציאת מצרים. אז לכן כל הנושא של פסח קשור לעניין של אחרי פיך ועמלאו. המהלכה אומרת מצרים, אחרי פיך ועמלאו, אומר דוד המלך בתהילים, במזמור פה, במזמור פה ה', שם הוא מביא את זה. פירוש הדבר שיציאת מצרים הכל צובב מסביב לעניין של הפה. ולכן יש לנו כאן ארבע וארבעת הכוסות כנגד עניין הפה. בא מהרש"א במסכת ברכות, על הגמרא הזאת במסכת ברכות דף נ"ז, שם אומרת הגמרא ארבעה צריכים להודות. מי הם ארבעה שצריכים להודות? עוברי ימים, הולכי מדבריות, חבוש וחולה. אומר המהרש"א, וארבע כוסות בליל הסדר מכוונים כנגד ארבעה צריכים להודות. כל הכוסות שאתה תולה בליל הסדר זה כנגד ארבעה צריכים להודות. כך כותב המהרש"א במקום. ולכן יש לנו לא רק שלוש מצות על השולחן כנגד אלח מתוידו, כמו שאומר הטור, אלא מה יש לנו עוד? צריך לשים על השולחן גם ארבע כוסות כנגד ארבעה צריכים להודות. הוא מסביר כל כוס כנגד מה זה. תסתכלו במהרש"א שם ארוך מאוד, מסביר כל כוס כנגד מה. כשהמהרש"א מסיים את ההסבר שלו, כל כוס כנגד מה, כותב המהרש"א, וכולו איתנהו ביציאת מצרים. ביציאת מצרים יש לנו הכל, הכל יש לנו ביציאת מצרים. מה יש לנו ביציאת מצרים? ביום הראשון ט"ו יצאנו מבית האסורים. חז"ל אומרים, מעולם לא ברח עבד מבית האסורים. וכל עם ישראל, פרעה אמר, קומו צאו מתוך עמי, מהר תצאו מפה. אז יפה, כולם יצאו, מתי? בט"ו. אז יש לנו את החלק של יציאה מבית האסורים. ביום כ"א מה היה? עברנו ים סוף, אז עברנו ים. אחרי זה הלכנו במדבר, אז היינו גם הולכי מדבריות. מה נשאר? חולים. מתי התרפאו כל החולים? מעמד הר סיני. יוצא שמעמד הר סיני התרפאנו. כותב על זה המהרש"א, כותב המהרש"א, וכולו איתנהו ביציאת מצרים. כל ארבעה צריכים להודות, שעליה מדברת הגמרא במסכת ברכות, הכל היינו ביציאת מצרים. על פי זה מובן, אומר המהרש"א, ארבע כוסות בליל הסדר, מכוון כנגד מה? כנגד ארבעה. צריכים להודות. כותב הטור, תשים שלוש מצות על השולחן במשקל יסרון, לחמה, זכר, זה לחמי תודה. מה קשור כאן לחמי תודה? כי כל חג הפסח מהו? כנגד ארבעה צריכים להודות. אם זה כנגד ארבעה צריכים להודות, אז מילא תשים שלוש מצות על השולחן, זכר ללחמי תודה. יפה מאוד. אם ככה התחלנו להבין שהטור כותב שחייבים לקרוא פרשת צו לפני פסח, למה? כי פרשת צו יש לך מה? קורבן תודה, ופסח מהו? להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא, כל הלילה הזה אתה אומר תודה רבה. על אחת כמה וכמה כפולה מכופלת למקום עלינו, שהוציאנו ממצרים, ועשה בהם שפטים, ועשה באלוהים, והרג את בכוריהם, הכל תודה רבה, על כל פרט ופרט אתה אומר תודה רבה. אז יוצא שכל הלילה הזה מכוון למה? לאמירה תודה רבה לקדוש ברוך הוא, זה הלילה הזה. אם ככה, זה הקורבן הזה הוא קורבן תודה, והלילה הזה הוא אמירת תודה. על פי זה, מסביר אברבנאל בהגדה של פסח שלו דבר נפלא. שואל הילד, במה נשתנה שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, הלילה הזה כולו מצה. שואל אברבנאל, תגיד לי בבקשה, באיזה לילה אתה אוכל חמץ ומצה? תן לי את הלילה שמונח על השולחן לחמניות טריות עם זעתר מלמעלה, ואתה אוכל את המצה. תן לי את הלילה הזה בבקשה. אתה רוצה לחכות במוצאי פסח, שעתיים אחרי החג? תחכו פה, יש פה כמה מאפיות, אתם מוזמנים לראות, אומרים שם 200-300 אנשים בתור, הקפדה של מנהג חדש לאכול לחמנייה מתנור ראשון. תראו כמה אנשים מחכים בתור, איזה כבוד עושים ללחמנייה, ברוך השם. תופסים אותה, מחבבים אותה, אחרי ששבוע שלם התנתקו, 8 ימים לא אכלו חמץ, והמצב קשה מאוד, אז כולם מקפידים לאכול לחמניות. שואל הברבנט, תגיד, שואל הילד, מה נשתנה? שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, באיזה לילה אתה אוכל חמץ ומצה? תן לי את הלילה הזה. יום שנגמר פסח, אתה לוקח את המצה, שם אותם למעלה, בשביל מה?
בשביל פסח שני, בעזרת השם. יהיה לך פסח שני שיהיה לך מצא. חוץ מזה, אולי הוראות של פיקוד העורף, לשים מצא. לא יהיה הספקה של חמץ, אז שיהיה לך מצא, כי זה מחזיק הרבה זמן, זה לא מתאפש. שיהיה לך מצא, ואכול מצות, נו נפלא ביותר. איזה לילה אתה אוכל חמץ ומצא? שואל אברבנאל. מה התשובה? אומר אברבנאל, אם הלילה הזה אמרת שהכותב עטור לשים שלוש מצות על השולחן, למה? זכר ללחמי תודה, ואתה שותה ארבע כוסות, למה? זכר לארבעה צריכים להודות, אז יוצא שכל הלילה הזה, מה זה? קורבן תודה, שואל הילד, אבא, אם הבאת שלוש מצות בקורבן תודה, ואת החמץ לא הבאת, נקרא קורבן תודה? לא, מה אתה צריך להביא? חלות רקיקים ורבוחה מהמצה, ועוד עשרה של חמץ, איפה החמץ? שבכל הלילות שאוכלים קורבן תודה, קורבן תודה כולל מה? גם חמץ וגם מצה, איפה החמץ? זה מה הילד שואל, זה ילד עם שכל. הוא שואל שאלה נכונה. אם אתה שמת שלוש מצות על השולחן, ושמת אותן במשקל של יסרון, 2.5 קילו, כל מצה 830 גרם, אומר את אבא, מה זה? אומר לו, זה כותב הטור, ככה לעשות. אם הטור כותב, אנחנו עושים מה שהטור כותב. ולמה שותים ארבע כוסות? כנגד ארבעה צריכים להודות. אם הכל קורבן תודה, איפה החמץ? אומר לו, אבא, היום אין חמץ. מתי יהיה חמץ? אומר, אל תדאג מותק, יהיה חמץ. לא אני מדבר על החמץ של המאפייה. דבר על החמץ שהוא בהשלמה לקורבן תודה. מתי יהיה החמץ השלמה לקורבן תודה? תודה מתי זה יהיה. בחג השבועות יביאו שתי הלחם. שתי הלחם בחג השבועות, ממה הוא נעשה? הוא נעשה מי? הוא נעשה מחיטים. מהחיטים הוא נעשה. ויות בשם הוא נעשה מה? לכן מה? שם הוא נעשה חמץ. ויות הוא נעשה שם חמץ, זה השלמה לקורבן תודה. שהיה לך בחג הפסח, שם אתה מביא אותו. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה, למה צריך לחכות לחג השבועות? אפשר להביא את החלק הזה יום אחרי פסח, אולי לא יום אחרי פסח, כי יש מימונה. אז בסדר, יום מימונה דוחה כל התורה כולה. אז לכן, אני לא מדבר, אבל יום אחרי זה בחב ג', מאיפה אני יודע? תראו דבר פלא, מתי התחיל המצור בבית שני? בית שני, מתי התחיל המצור? בחבד בחודש ניסן התחיל המצור בבית שני. אין שום טענית, אין שום דבר. פעם שאלתי מישהו, למה אין טענית? אומר, פשוט מאוד, זה מימונה. אז לא יכולים לחצות טענית, תבטל את המימונה, לא יכול להיות. אז לכן, מימונה אולי לא, אין מערבבים שמחה בשמחה. אבל יום חב ג', יום חב ג', תיקח לחם ותעשה לחם, השלמה ללחמת תוידו. למה צריך לחכות לחג השבועות? רבותיי, תשמעו תירוץ נפלא, מבוסס על ספר אוזניים לתורה. אומר הספר אוזניים לתורה, דע לך. אומר האוזניים לתורה. למה ציוו להביא שלוש סוגים מצות וסוג אחד של לחם? נכון, זה אותו דבר. שלוש מצות יסרון, לחם אחד יסרון. אבל למה? מה צורת החלוקה של שלוש מצות ואחד לחם? איפה הפרופורציה? אומר הספר אוזניים לתורה, דבר נפלא ביותר. אתה יודע למה? כי שלושה דברים שאתה מביא עליהם קורבן תודה, לא קרה לגוף שום דבר. אדם שעבר את הים, קרה לגוף משהו? נסע בשפינה, היה בסכנה, אבל הגיע לחוף מבטחים, ירד, הכל בסדר גמור. היה בסכנה, לנסוע בהפליק בספינה זה דבר מסוכן, אבל עבר בשלום, הכל בסדר גמור. יפה מאוד. אדם שהלך במדבר, יש סכנה, יש ליסטים וחיות רעות בדרך, יש כל מיני דברים. עבר את זה בשלום, קרה לגוף משהו? לא. גם אדם שישב בבית האסורים, לא קורה לגוף שום דבר. אני לא מדבר במערות מתחת לאדמה, מדבר פה במסיסיהו, מתיתיהו, כל הבצק אלה. שם אנשים יושבים, לא קורה לגוף שום דבר. יושבים, יש אפילו בית כנסת שם, ישיבה, יושבים ולומדים. הייתי שם, פגשתי אנשים שברוך השם יושבים ולומדים, והכל בסדר גמור. לומדים טוב, עשו איזה עבירה, משלמים עליה מחיר, אבל לא מבזבזים את הזמן, אפשר ללמוד כל הזמן. פגשתי שם מישהו שעשה הלבנת הון, אז הוא אומר לי, עשיתי מספיק הון, עכשיו אני יכול ללמוד, ברוך השם. אז הוא למד, והכל בסדר גמור, שילם את זה, וישר גם שמה שלוש פעמים תשס, התחיל ירושלמי גם, ברוך השם. אני מקווה שיקצרו לו את זה, שאת הטור הוא יגמור כבר בחוץ, אבל אם לא, אז גם טור של חונור הוא יגמור שם. נפלא, אז לא קורה לגוף שום דבר, הגוף בסדר, הוא מנותק מהמשפחה. אבל הוא בסדר, הגוף לא קורה לו, יש ארוחת בוקר וארוחת צהריים, והכל בסדר גמור, נפלא ביותר. אומר האוזניים לתורה, שלוש מצות לא קורה לגוף כלום. מצה לא מתאפשת. מצה נשארת טריה. אתה לוקח מצה, תם אותה בקופסה, אתה פותח אחרי 5 חודשים, הכל בסדר גמור, אין ניפוש, אין עובש, אין שום דבר. מתי מביאים לחם? הלחם שאתה מביא, הלחם מתאפש.
למה הלחם מתאפש? כי אתה לוקח את הלחם, שם קמח ומים, ומוסיף לזה מה? מוסיף לזה שמרים. מה עושה השמרים? מנפח אותו. מה הניפוח הזה עושה? מחמיץ אותו. לכן אתה שם את השמרים, אחרי שעה, יש לך שם קמח תופח מאליו, שם את השמרים, אתה שמת אותו, אחרי זה נהיה ככה מנופח, מזה אתה עושה את הלחם. יוצא שהמצה לא מתאפשת, החמץ מתאפש. אומר הספר אוזניים לתורה, שלושה דברים לא קורה לגוף שום דבר. לא בעוברי ימים, לא באוכל מדבריות, לא בחבוש. בחולה, מה קורה? מה קורה בחולה? הגוף של האדם מתאפש. היות והגוף של האדם מתאפש, לכן על שלושה דברים שיש לך מה? מצות, יש לך חלות רקיקים ורבוחה, זה כנגד עוברי ימים, הולכי מדבריות וחבוש. החלק של חולה שנתרפא, כנגד זה מה יש לנו? מה יש לנו? חמץ, החמץ הוא כנגד חולה שנתרפא, למה? כי מה המושג של החמץ? החמץ הוא מה? מתאפש, גם הגוף של האדם מתאפש. אומר הספר אוזניים לתורה, רבותיי, דבר נפלא. מתי אנשים יתרפו? אנשים שיצאו במצרים, מתי הם יתרפו? בחג השבועות, אז הם יתרפו. בחג השבועות הם יתרפו. אז אין לך מה להביא לחם ביום חבד בחודש ניסן. אין לך מה להביא לא בממונה ולא יום אחר הממונה. אלא מתי? מתי שהחולים יתרפו. מתי החולים יתרפו? חג השבועות. אז בחג השבועות מביאים שתי הלחם. אז לכן ההשלמה של קורבן תודה, איפה נעשית? בחג השבועות. עד כאן הדברים, דבר נפלא ביותר בסייעתא דשמיא. אחרי שלמדנו את היסוד הזה, עכשיו ניכנס בעזרת השם למה שכותב הטור, שפרשת מצורע חייבת להיות לפני פסח בשנה מעוברת. השנה בעזרת השם, השבת נקרא פרשת תזריע, ופרשת שבוע הבא נקרא פרשת מצורע. ידוע לכולם שפרשת תזריע מצורע זה פרשה מחוברת. זה מחוברת, זה תזריע מצורו כשהם מחוברים. זה אותו נושא שפשוט הוא עצר באמצע. יש לנו את הפרשה הזאת עוסקת בתומת, בצרת הגוף, ולאחר מכן בצרת הבית. בשבוע הבא עוסקת התורה בצרת נוספת שנקראת צרת, הצרת הבגד יש השבת, ובשבוע הבא יש צרת הבית. חוץ מזה יש את הטהרה של המצורע. אז בעצם נעצרנו באמצע. למה? יש לנו שתי צרות בפרשה הזאת, צרת הגוף וצרת הבגד, ובשבוע הבא נקרא בעזרת השם צרת הבית עם טהרת המצורע. זה עשה המצורע ביום טהרתו, והוא בא אל אהרון הכהן, או אחד וכו' וכו'. זה הפרשת שבוע הבא. בעצם, בכל שנה, אנחנו קוראים את שתי הפרשיות האלה מחוברות, כי זה נושא אחד, זה חטיבה אחת. להיות בשנה מעוברת, לכן פותחים אותם, תזריע המצורע. על מה מקבלים צרעת? על מה, מה העונש של צרעת? מה? מונה הגמרא במסכת ערכין, מונה הגמרא שבעה דברים. אומרת הגמרא, בוא נקרא את הדברים, ערכין תדבר. אומר שמואל בר נחמני, על שבעה דברים נגעים באים. על לשון הרע, על שפיכות דמים, על שבועת שווא, על גילוי עריות, על גסות הרוח, על גזל ועל צרות עין. זה שבעה דברים שמופיע בגמרא במסכת ערכין דף תדבר. ובעיקרא רבה, פרשה י' ז', מונים חז"ל עוד שלושה. על עבודה זרה, על גילוי עריות, על שפיכות דמים, על חילול השם, על ברכת השם, על הגוזלת הרבים, הגוזלת שאינו שלו, ועל גסי הרוח, על לשון הרע ועל עין רע. מה שלמדנו כאן, שבגמרא הלשון הרע הוא הראשון, ובמדרש הלשון הרע הוא התשיעי. בגמרא צרות עין אחרון, ואילו כאן מופיע עין הרע אחרון. שניהם ביחד, אני בעזרת השם נשתמש בזה בהמשך. עד כאן הדברים. רבותיי, צריך לדעת דבר אחד. הסדר שכתוב בתורה הוא לא הסדר שכך מגיע הצרת. הצרת לא פוגעת בגוף של האדם תחילה. כך אומר המדרש. אין בעל הרחמים פוגע בנפשות תחילה. קודם כל הוא מביא את העונש על הבית שלו, אומר המדרש. אם הוא הבין את המסר, אז הוא רק מקלף את האבנים האלה ששם היה הצרת, שם אבנים חדשות וממשיך הלאה. אבל אם לא, אז הצרת מתפשטת, ואז מה צריך לעשות? להרוס את הבית. להרוס את הבית. אותו דבר בגד. אם הוא הבין את המסר, כביסה, מסדרת אותו. אם לא, צריך לשרוף את הבגד. או אחר כך גמר את כל זה ולא הבין, הולכים למה? הולכים לגוף. אז הגוף זה השלב האחרון. אומר המדרש, וכך תמצא אצל איוב. אין בעל הרחמים פוגע בנפשות תחילה. קודם כל יקבל איוב את המכה בבקר, אחרי זה בצון, אחרי זה בגמלים, אחרי זה בילדים, ורק אחרי זה הוא קיבל שכין, לקח חרס והתגרד. זה השלב האחרון שלו.
וכן מצאנו, אומר המדרש, אצל מחלון בקיליון, מה עשו מחלון בקיליון? אבימלך, אלימלך, מה? עזב את ארץ ישראל. למה הוא עזב את ארץ ישראל? למה? כי היה רעב בארץ ישראל, והוא היה העשיר הכי גדול שהיה בארץ ישראל, וכולם באו לבקש ממנו כסף. באו לבקש ממנו כסף, אז הוא אמר, בכסף הזה מה יהיה? אני אני. אז הוא אמר, זהו, בוא נברח מפה, לא יבוא אני. אבל צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא נותן זכות לבן אדם לתת צדקה, אסור לו לברוח מזה. למה? כי צדקה, אומרים חז"ל, יש הבטחה של הקדוש ברוך הוא עשר בשביל שתתעשר. וגם אם בן אדם רואה שנכסיו מתמוטטים, אומרת הגמרא, מה יעשה? ירבה בצדקה. גם אתה רואה למה? הצדקה מעשירה, הקדוש ברוך הוא מבטיח, הוא בחנוני, נא בזאת, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה יכול לבחון אותי, תבחון אותי, ואז שאתה נותן לצדקה, מקבל בחזרה, אין לך מה לדאוג. הלך עלי מלך, ברח. למה הוא ברח? הוא אמר, מה, יבואו כל העניים האלה, כולם דופקים בדלתות, ואז מה, יהפכו אותו לעני. מה קרה בסוף? שכל הרכוש הלך ממנו. אומר הקדוש ברוך הוא, יש לך שני אופציות. מה או שתי האופציות? או שאתה מוציא את הצדקה ממך, או אופציה הבאה, שמה? הקדוש ברוך הוא מוציא אותך מהצדקה, זה לא משנה הסדר. ולכן בהתחלה מתו לו הצאן, ואחרי זה מתו לו הבקר, ומתו לו כל הרכוש, ואחרי זה מתו הילדים שלו, ובסוף נשארה רק אשתו, נעמי ושתי קלותיה, עורפה ורות, אלה נשארו בסוף. ולכן אומרים לך, תראה איך שהקדוש ברוך הוא העניש אותו בסוף. צריך לדעת שאם הקדוש ברוך הוא נותן מישהו כסף, לדעת לחלק צדקה, גם שהמצב קשה, לחלק, זה המסר שיש לנו כאן. ראיתי פעם שזה רב אחד כפה על אחד המתפללים בבית הכנסת לגרש את אשתו. אשתו באה והתלוננה ואמר, אתה לא יכול לחיות איתה ביחד, תן לה בבקשה גט. אמר לו, כבוד הרב, אני לא אחיה איתה ביחד, גט אני לא אתן לה. אני אהיה לבד, היא תהיה לבד, שנינו נשאר תקועים. זהו, אני מעניש אותה. אמר לו הרב, תשמע, אל תאיים על אף אחד, כי הגמרא במסכת גיטין אומרת שהאישה נקנית או בגט או במיטת הבעל. אם לא תיתן לה גט, הוא ייקח את האופציה השנייה. ואז האופציה השנייה היא יותר טובה לאישה. למה? אלמנה משודרגת יותר, יש לה הטבות מביטוח לאומי. לכן הוא אומר, תשמע, מה שתעשה, בבקשה, תן גט ואל תעכב אותה, אל תשחרר אותה, אחרת הקדוש ברוך הוא ייקח את האופציה השנייה. זה מה שהוא אמר לו. לכן, תן צדקה, גם מצב קשה, עכשיו הישיבות צריכים כסף, צריך לתת צדקה. למה? אדרבה, מה שאתה נותן, חוזר בחזרה. רבותיי, יש לנו שלוש סוגים של צרעות, בית, בגד וגוף האדם. אלה הצרעות שיש לנו. אם ככה, רבותיי, בא מדרש תדשה ואומר, אז למה נכתב בצורה הזאת? אז המדרש רבה אומר, כי אין בעל הרחמים פוגע בנפשות תחילה, לכן מופיע הסדר של מה? הסדר מופיע קודם כל גוף ואחרי זה בגד, אחרי זה בית. למה? מסיבה פשוטה מאוד. הסיבה היא, כיוון שהקדוש ברוך הוא רצה להפחיד בני אדם. הסדר הוא לא ככה, קודם בית אחרי זה בגד אחרי זה, אז למה כתוב ככה? כי הקדוש ברוך הוא רוצה לאיים, כמו שמצאנו אצל פרעה, מה משה רבינו בא אליו, מה אמר לפרעה? אם אתה לא משחרר אותם, הנני הורג בנך בכורך. למה אתה מאיים עליו, הנני הורג בנך בכורך? יש לו עוד לפני זה עוד 9 מכות. אבל כשרוצים לאיים על מישהו, על מה מאיימים עליו? במה מאיימים עליו? הדבר הכי קשה, שזה מה, אני הורג את בנך בכורך. לכן האיום מתחיל קודם כל מגוף. בא המדרש תדשה, ואומר, לא, לא זאת הסיבה. הפרשת מצורע נאמרה לעם ישראל במדבר. במדבר, שם אמרו להם את זה. במדבר אין אופציה להעניש בן אדם, לא באוהל ולא בבגד. אין אופציה. במדבר לא היה בתים. לכן אומרת התורה, כי תבואו אל ארץ כנען. עד מתחיל צרעת הבית. במדבר אין לך אפשרות להעניש, אנשים גרו באוהלים. דבר נוסף, אנשים היה יצאו עם בגדים ממצרים. לכל אחד היה מה? בגד אחד. שמלתך לא בלתה מעליך ורגלך לא בצק הזה 40 שנה. אותו נעל 40 שנה. אותו נעל 40 שנה, שמעתם? איך יכול להיות 40 שנה? יצאת ילד עם נעליים מספר 22, ואם יש לך מספר 52, איך יכול להיות? אומרים חז"ל, זה גדל איתך ביחד. הנעליים גדלו איתם ביחד. יצאת עם אוניון, גמרת עם נייק. ככה זה התחיל. כל אחד קיבל נעל קטנה ואחרי זה גדל איתו. יצא ממצרים בגיל 5 עם כובע פומפון, עם טיק טק מלמטה, נהיה בר מצווה, קיבל כובע קנייץ', ברוך השם. הפומפון הפך לקנייץ', התחתן, נהיה לו שטריימל. ככה זה נעשה. הבגד גדל איתנו ביחד. הפרסומת של בנק הפועלים, זה מתחיל משם, בוא לגדול איתנו. בקיצור, אז גדל איתם ביחד. אומר המדרש, ואל תטמע. מה אתה אומר, מה אתה תמה? תגיד, ג'ואל המדרש, הצו, צו, אתם יודעים מה זה צו?
הצב שהולך, הצב. שואל המדרש, הצב נולד מיד בגדול, איך הוא גודל? אלא מה? ברגע שהוא גודל מה? אז הבית גודל איתו ביחד. אתם רוצים לראות? בבקשה, צאו לרחובה של עיר, תראו איך דירה שלושה חדרים, נהיית שבע. זה גודל איתנו. בסייעתא דשמיא. אז זה הזכות הגדולה שאנחנו גודלים, ביציאת מצרים. היה לנו דבר כזה. אז זה היה רק בגד אחד. אם היה רק בגד אחד, אז אי אפשר להביא על זה צרת. אלא מה? גם כשהבגד שלך התלכלך, מה היו עושים? בגד התלכלך, נשפך על זה יין. מה אתה עושה? היית מוציא את זה החוצה מחוץ לאוהל, שם מלביש את הפיג'מה בלילה, שם את זה מחוץ לאוהל, כותב פתק ברקוביץ' למטה, שם כזה טיק טק, ושם את זה על החלון, בבוקר באת, היה ענן עובר, אומר המדרש, היה רוחץ אותו, עושה ג'רמק, עושה לך כזה פרס, היית מקבל אותו עם ריח של חדש, ברוך השם, בבוקר רצאת, קיבלת כזה, נסע על מסלול בין כל האוהלים, ושם, הוריד בקשה, זה תוריד פה, אצל ברקוביץ' 62 חליפות שכל הילדים, שים פה, באוהל, וכולם מלבישו חדש, ברוך השם דנדש, אז בכביסה זה גם עשה. שמלתך לא מלטה מעליך ורגלך לא בצקע, זה 40 שנה. אז אי אפשר להביא מה? אי אפשר להביא צרת על הבגד. לכן הצרת היחידה שאפשר להביא איפה? על הגוף. לכן הצרת שהיה לנו במשך 40 שנה במדבר, לא היה לא על הבית ולא על הבגד, אלא מה? על הגוף. מי קיבל צרת בגוף? מי קיבל צרת בגוף? מרים, מרים לא הייתה הראשונה שקיבלה צרת. משה קיבל צרת במצרים. אני מדבר מי קיבל במדבר. מי קיבל צרת במדבר? מה? משה בהר סיני. משה בהר סיני קיבל צרת. אני שואל מי קיבל צרת במדבר? במדבר מי קיבל צרת? חוץ ממרים הנביאה. מי קיבל עוד צרת? כתוב בחז"ל הקדושים שעובדי העגל, עובדי העגל כולם נהיו מצורעים, כך אומרים חז"ל במדרש. הם נהיו מצורעים, אז הם הראשונים שהם מצורעים. לא נתנו להם צרעת על מה? לא נתנו להם צרעת על הגוף, על הבית, וגם לא על הבגד. אלא מה? נתנו להם צרעת ישר על הגוף, כי אומרת לנו הגמרא, על מה באים נגעים? אומרים חז"ל במדרש, על עשרה דברים. הראשון שבהם, על עבודה זרה, ועל גילוי עריות, ועל שפיכות דמים. היות ועבדו עבודה זרה, לכן כתוב במדרש, הם קיבלו כולם צרת, זה מה שכתוב במדרש. אז הראשונים שקיבלו צרת, היה הם. הבא בתור מי קיבל? מרים הנביאה, כתוב, מרים הנביאה, והנה, מצורעת כשלג. מי קיבל ביחד איתה צרת? אהרון הכהן, גם הוא קיבל צרת, אז היה לנו ביחד. גם משה, גם מרים וגם אהרון, רק אהרון התרפא על המקום, בתוך רגע, הוא רק נהיה מצורע ומיד. ומרים הייתה צריכה להיסגר כמה? שבעה ימים, אז זה מה שנעשה. יוצא שבמדבר לא היה אופציה, אומר המדרש תצ'ה, לא לתת עונש, לא על הבית ולא על הבגד. אז איפה קיבלו צרת? הצרת קיבלו על הגוף. אלה הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. אחרי שלמדנו את העניין הזה, בוא נלמד דבר נפלא ביותר. בא אבן עזרא בפרשת שבוע הבא, ועל פי אבן עזרא הזה נבין מה מתכוון הטור שצריכים לקרוא פרשת מצורע לפני פסח. כותב אבן עזרא בפרשת שבוע הבא על הפסוק וציווה הכהן ולקח למטהר שתי ציפורים חיות טהורות ועץ ארז ואזוב ושני תולעת ועץ ארז ושני תולעת ואזוב, שאומר אבן עזרא, ועץ ארז ואזוב הוא הגדול והקטן. גם רש"י כותב את זה, עץ ארז זה הכי גבוה ואזוב זה הכי נמוך, אז זה הביא הגדול והקטן. למה? שמקביא עצמו והיה לו גסות הרוח ישפיל עצמו כתולד וכאזוב, ינמיך את עצמו. כותב אבן עזרא, ואין צורך לחפש על האזוב. כולנו יודעים, למה? כי הוא ידוע בקבלה. האזוב, מי שקצת יודע כמה כתוב בקבלה על האזוב, המקור של זה מופיע בספר מלכים. בספר מלכים א', בפרק ה', מדובר שם על חוכמת שלמה. כתוב על חוכמת שלמה, וידבר על העצים מן הארז אשר בלבנון ועד האזוב אשר יוצא בקיר, וידבר על הבהמה ועל העוף ועל הרמס ועל הדגים. כותב שם רש"י שתי פירושים. בפירוש הראשון אומר ששלמה ידע את הסגולות ואת המעלות של כל האילנות, כל אילן, מה הסגולה שיש בו, מה אומר הפה ומה עוד, זה הדבר הראשון. וגם הדבר של הבהמות ותועלתם לרפואת האדם והמקום המתאים להצמיחם. הוא גם ידע איפה טוב להצמיח ענבים, ואיפה גויאבות, ואיפה שסק. כל דבר הוא ידע להגיד, פה תגדל זה, פה תגדל זה.
בפירוש נוסף אומר רש"י, הוא גם ידע את התועלת הרוחנית שבכל אחד. הוא גם ידע את התועלת הרוחנית שיש באזוב, וגם ידע את התועלת הרוחנית שיש לך במה? בעץ ארז. לכן כתוב שחוכמת שלמה הייתה, והידבר על העצים מן הארז אשר בלבנון ועד האזוב. זה מה שלמדנו כאן, בסייעתא דשמיא. כותב אבן עזרא, ועץ ארז ואזוב הוא הגדול והקטן במיני הצמחים, והעד מדברי חוכמת שלמה, ואין צורך לחפש על האזוב, כי הוא ידוע בקבלה. וכאן הוא כותב את החיבור, והנה המצורה, והבית המנוגה, וטומאת המת, קרובים הם כדמות פסח מצרים. אומר אבן עזרא, יש מכנה משותף, בין מה? בין שלושה דברים. מה? מצורה, זה אחד, הבית המנוגה, וטהרת אדם מטומאת מת. ביחד הם כמו פסח מצרים. מה המכנה המשותף בין כל הארבעה האלו? המכנה המשותף הוא אחד, האזוב. בכל הארבעה מצאנו אזוב. הפעם הראשונה שמופיע אזוב בתורה, איפה הוא מופיע? איפה? יציאת מצרים. ולקחתם אגודת אזוב ותבלתם באדם אשר בשר, והגעתם אל המשקוף ושתי המזוזות. אז זה אגודת אזוב. אז הפעם הראשונה שמופיע אזוב זה שם. איפה הפעם השנייה שמופיע אזוב? בתארת מצורע, שם הפעם השנייה, בתארת הבית המנוגה, והפעם הבאה, בעזרת השם, פרשת חוקת, שם מופיע, שלתארת המת מביאים את העניין הזה של האזוב. מה המכנה המשותף של כולם ביחד? האזוב זה המכנה המשותף. השאלה, מה יש להם? אומרים המפרשים, והמצורע חשוב כמת, כמו שכתוב בגמרא בנדרים, דף סמך דלת, אומרת הגמרא, ארבעה חשובים כמתים, אחד מהם, אומרת הגמרא, זה מצורע. וכן מת, אדם שמת, גם כן צריך טהרה. ומצורע וניגי בתים טומאתם שבעה ימים. גם מצורע וגם ניגי בתים שבעה ימים. והשלושתם מזים לטהרתם. ולטהרה שלושתם נצרכים לעץ ארץ ואזור ושנית תולעת. ודומים לפסח מצרים, שבו התנתקו ישראל מעבודה זרה של מצרים, ושחטוה. הרי הקדוש ברוך הוא אמר, משכו וקחו לכם, משכו ידיכם מעבודה זרה וקחו לכם צאן. ועבודה זרה מתמת כמת, כמו שאומרת הגמרא במסכת שבת, וקרויה זבחי מתים, וגם שם היה אגודת אזוב. אז יש לך מכנה משותף שכולם ביחד. יוצא שהפעם הראשונה שהיה לנו אזוב איפה? ביציאת מצרים. הפעם השנייה במצורע, וגם בניגי בתים. וחוץ מזה, בתארת המת, מכנה משותף בין שלושתם. עד כאן הדברים שכותב אבן עזרא להסביר את המכנה המשותף. אם ככה, אחרי שלמדנו שיש מכנה משותף בין פסח מצרים לטהרת המצורה, זה החיבור הראשון שיש לנו באגודת אזוב, אומר אבן עזרא, זה החיבור שיש לנו בין מצרים לבין פרשת מצורה. אם ככה נוכל להבין למה הטור דורש שפרשת מצורה תהיה בצמוד למה? לפסח. למה? כי יש את המכנה משותף. מה? אגודת אזוב הוא המכנה המשותף. בא השלה הקדוש, מופיע במסכת פסחים, מצא עשירה, דרוש ג' לשבת הגדול, כששבת הגדול חל בפרשת מצורע, כותב השלה הקדוש, אני מקריא את הלשון שלו, הוא ארוך מאוד, כדאי לקרוא אותו בפנים, אני אקרא רק ממש כמה פנינים מדבריו. כותב השלה הקדוש, הפרשה, הכוונה לפרשת מצורע, ועניינו של יום, הכוונה לחג הפסח, הפרשה מצורע, וענייני הפסח, כי הטור כותב לנו שחייבים להצמיד את מה? את חג הפסח למצורה. מה המכנה המשותף? כותב לנו השלה הקדוש. העניין של הפרשה ועניין יציאת מצרים, יש להם דמיון. כי בצרעת מצינו בגואל, מצאנו שהגואל שלנו ביציאת מצרים, הוא הפעם הראשונה שמצאנו בתורה את המילה מצורה. אצל מי? אצל מוישה רבינו. אף על פי שבמדרשים תמצא צרעת קודם, איפה מופיע צרעת? כאשר הנחש דיבר לשון הרע על הקדוש ברוך הוא, ואמר לך אדם וחווה שכל מה שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לאכול מן העץ הזה, למה? כי מן העץ הזה אכל וברא עולמות, אז הוא לא רוצה שיהיה לו קונקורנציה, לכן הוא לא מרשה לכם לאכול. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת עליי לשון הרע? חייך שנמעניש אותך בצרעת. לכן הכתמים שנמצאים על הנחש, הכתמים האלה זה צרעת, זה הצרעת הזאת, זה הכתמים האלה, כך אומר המדרש, מדרש פרשת מצורע בתנחומה, נפלא ביותר. וכן תמצא צרעת ראשונה אצל בן אדם, אצל מי?
אצל משה רבינו. מה היה משה רבינו? משה רבינו אמר לקדוש ברוך הוא, והם לא יאמינו לי, ולא ישמעו בקולי ואמרו, לא נראה אליך השם. אומר לקדוש ברוך הוא, מה יש לך ביד? אמר לו, מטה. מה אתה עושה במטה? קח אותו, זרוק אותו על הרצפה. משה רבינו זורק אותו על הרצפה, ומה נהיה? נחש, שואל רשי, למה נחש? למה נחש, שואל רשי? מה התשובה? אתה אמרת להם לשון הרע ותפסת אומנותו של נחש, לכן נחש. כי אתה דיברת עליהם לשון הרע, מה אמרת? הם לא יאמינו לי. איך אתה אומר לא יאמינו לי? אמרת לשון הרע, לכן קפץ נחש. אתה רוצה עוד סימן? אבי ידך בחקיך והנה ידו מצורת קשה, למה? תגיד להם, אומר הקדוש ברוך הוא, שדיברת עליהם לשון הרע, ואז מה קרה? היד שלך נהייתה מצורת, וגם נהיה נחש, הם יאמינו לך, למה? שהם יודעים שכל מי שמדבר לשון הרע, וכל מי שעושה צרות לעם ישראל, לוקה בצרת, אם תגיד להם את זה, הכל יסתדר, אלה הדברים. וכן להפך, כותב לנו של הקדוש, התמה הכי גדול, והוא פרו, הוא גם כן היה מצורע. למה? בגלל שפרו הזה אמר לי אורי ואני עשיתיני, וכתיב אצל מלך מצרים שהוא מת, שואל את הגמרא, מת? מה פתאום הוא מת? אלא מה אומרים חז"ל, מלמד שהוא לא מת, אלא מה? נשתרע, כך אומרת הגמרא, נהיה מצורע. פירוש דבר, גם משה רבינו, שבא למצרים היה מצורע, וגם פרו, שהחזיק אותנו, היה מצורע. מה הוא עשה כדי להירפא? אמרו לחרטומים שלו, מה אתה יודע מה אתה צריך לעשות? להתבול בתוך דם של ילדים, בתוך דם של ילדים. ופרו היה שוחט, רחמנא ליצלן, 150 ילדים בבוקר, 150 ילדים בערב, ומה עושה? רוחץ בדמם, רוחץ בדמם של הילדים האלה. ולכן הוא אומר, פרו היה מצורע, אז מי היה מצורע? לא רק היה מצורע, מוישה רבינו הגואל, מי עוד היה מצורע? היה גם אהרון הכהן היה מצורע. אלה הדברים שנאמרו בדברי רבותינו. ממשיך הלאה השלה הקדוש. וישראל במצרים כמצורעים. עם ישראל במצרים כמו מצורעים. למה? כמו שמוסגר נמצא מחוץ למחנה, ואדם שהיה במצרים לא יכול לברוח. אז כמו שאדם שיש לו לשון הרע ומוציאים אותו מחוץ למחנה, ככה עם ישראל כביכול נזרקו מחוץ לארץ ישראל, והיו במצרים סגורים ומסוגרים, היו שם במשך 210 שנים, לא יכלו לברוח. יוסף הצדיק המשנה למלך, שביקש אישור לעלות להלוויה של אבא שלו, גם זה פרעה לא נתן לו, אלמלא שמה? אביה השביע אותי, לכן בגלל השבועה הוא נתן לו ללכת. פירוש הדבר שעם ישראל היו שם בכלא, היו בסגירה, היו סגורים. כותב לנו השלה הקדוש, וישראל במצרים כמצורע מוסגר, כמו מצורעים היינו שם, שאין עבד יכול לברוח משם. ובטהרה, כשנטהרנו מטומאת מצרים, בפסח מצרים, מה כתיב? ולקחתם אגודת אזוב, וטבלתם בדם אשר בסף, והגעתם אל המשקוף, ושתי המזוזות. אז במה נטהרנו? באזוב. איך נטהר המצורע? באגודת אזוב. אז אגודת אזוב מול אגודת אזוב, זו הטהרה. עד כאן הדברים שכותב לנו השלה הקדוש. טוב, השלה הקדוש מרחיב מאוד, מי שרצה יעיין, דירוש יפהפה, דירוש ג' לשבת מצורע, ושם ממשיך השלה הקדוש. וזה העניין, כותב השלה הקדוש, כי צרעת באה לשון הרע. הצרעת באה לשון הרע, כידוע לכולם, כדי איתה בגמרא במסכת ערכין. זו תורת המצורע, אמרו רבותינו, זו תורת המוציא רע. כי צרעת באה לשון הרע. ולכן אמרה תורה, יביאו שתי ציפורים לטהרתו. הוא עשה מעשה פתית, הוא צפצף על אנשים, ודשמע עליהם דברי לשון הרע. אמרה תורה, יביא קורבן פתית. הקורבן פתית, זה יהיה התיקון שלו. וכן מוישה רבינו, כותב השלה הקדוש, שאמר, והם לא יאמינו לי, והנה ידו מצורע. ומרים, בעבור שדיברה במשה רבינו, ותדבר במשה, נלקטה בצרת. אמר רבי ינאי, וזה שהכריז שלמה המלך ואמר, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. אל תקרי מצרות נפשו, אלא מצרת נפשו. ולכן דרשו חז"ל, אל תקרי מצרות נפשו, אלא מצרת נפשו. שואל השלה הקדוש, מה זה שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו? הצרת לא באה לנפש, הצרת באה לגוף. מה זה צורת מצרות נפשו? כותב השלה הקדוש, תדע לך, שיש אנשים שהם בעלי לשון הרע ולא קיבלו צרת. זה עונש עוד יותר חמור. כשאתה מקבל צרת, נרפאת, התרפא. שהצרת היא בנשמה, זה הרבה יותר, הצרות שתבואו על האדם תהיינה הרבה יותר חמורות.
ולכן אומר השלה הקדוש, והנה בוא ותראה, שיצאנו ממצרים, מה כתוב בחזל? בזכות ארבעה דברים נגלו ישראל ממצרים, שלא שינו שמם, לשונם, ומה? מלבושם, ולא היה בהם דלתורין, מספרי לשון הרע. ויות זה עם ישראל יצא ממצרים ותיקן את חטאי הלשון, התיקון בחטאי הלשון הביא למה? הביא לכך שעם ישראל יצא ממצרים. אלה הדברים שכותב השלה הקדוש, והשלה הקדוש רוצה להוכיח עד כמה הדברים נכונים. שמשה רבינו יצא לראות בשלום אחיו, מתי זה היה? שמשה רבינו היה בגיל 20. יפה מאוד. מתי משה רבינו בא לגאול אותם? בגיל 80. מה היה ב-60 שנה אלה? למה משה רבינו ברח? משה רבינו הרג את המצרי, ואז כשהוא הרג את המצרי מה קרה? הלכו דתן ואבירם והלשינו אותו. מה אמר משה? אכן הודע הדבר. מה זה אכן הודע הדבר? ויראה משה ויאמר אכן הודע הדבר. כותב השלה הקדוש, הוא כמו שכתב רש"י, שדאג על יש בישראל לתורין ומספרי לשון הרע. אמר משה, מעתה, שמא אינם רואים להיגאל. עכשיו אני יודע למה הם סובלים. נודע הדבר שהיה תמה, מה חטאו ישראל מכל 70 אומות שהיו נרדים בעבודת פרך. אומר משה רבינו, אבל רואה אני שהם רואים לכך, מגיע להם העונש הזה. למה? למה מגיע להם? כי היה בהם לתורין ומספרי לשון הרע. שואל השלה הקדוש, וכמה מספרי לשון הרע היו? לכאורה היה רק דתן ואבירם, לא היו יותר. אבל מצד שני אתה אומר, שמה? שאין יותר מספרי לשון הרע. אם אתה אומר על דתן ואבירם, הם הרי נשארו, הם לא מתו. אז מי באמת היה? אז השלה הקדוש אומר, האם היה שם מספרי לשון הרע והם חזרו בתשובה, או שמה מתו במכת חושך, או מביא דעה לפה ודעה לפה, בכל אופן עם ישראל יצא ממצרים, נקיים מחטאי הלשון, ועם ישראל יצא, מוכן לקבל את התורה. אותו דבר כותב הכלי יקר. אומר הכלי יקר, ויראה משה ויאמר אכן הודע הדבר חטא הדיבור, אשר ישראל, מה? שבויים בצרה יותר מכל האומות, כי בחטא לשון הרע מגדיל עוונות כנגד עבודה זרה גילוי עריות ושפיכות דמים, והאמת אינו כן, שהרי ישראל נגלו בזכות שלא היה בהם לשון הרע, ורק אלו השניים היו בעלי לשון הרע. כך כותב הכלי יקר, בהמשך הוא כותב לא ככה. ואכן המטה נהפך לנחש, לאורות, כמו שהנחש הלך בקומה סקופה, וכשסיפר לשון הרע הושפל מלוא קומתו ארצה. כך ישראל היו בקומה סקופה, וידי שעשו מעשה נחש, והיו בהם דתורין ומספרי לשון הרע, נעשו כאפר. וכאשר שרה, הסיבה שגמרה שפלותם, בגלל לשון הרע, יחזרו למעלתם. עד כאן הדברים. בא חופץ חיים, בפתיחה לשמירת הלשון, וגם בהקדמה לשמירת הלשון, וכותב שכל הצרות שהראו במשך הדורות, הכל נגרם כתוצאה מלשון הרע. איפה? החטא הראשון של לשון הרע, מי יספר לשון הרע הראשון בבריאה? הנחש. הנחש בא, פיתה את חווה. מה קרה כתוצאה מזה? ירד מוות לכל העולם כולו. למה? כי החווה האמינה לנחש, ואחרי זה אכלו מעץ הדעת. אז מה נהיה מזה? בגמרא, מסכת סנהדרין כתוב, נהיה מזה אבוידי זורה, גילוי עריות ושפיכות דמים. ירד מזה מוות לעולם, וכולם מתים כתוצאה מהדבר הזה. חוץ מזה היה חטא של לשון הרע, כי הוא סיפר לשון הרע, אמר הקדוש ברוך הוא, אמרת לשון הרע, תקבל חבורות. וחוץ מזה גם היה גזל, אכלו מעץ שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לאכול. אומר החופץ חיים, הסיבה שבו התחיל העולם בעבירה הראשונה, התחיל בלשון הרע. זה העבירה הראשונה. וזה עיקר סיבת ירידת ישראל למצרים, כותב החופץ חיים. למה? ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם, ועל ידי זה נגזר עליו מן השמיים, מידה כנגד מידה שנמכר לעבד. כמו שאמר בלשון הרע עליהם, שקוראים לבני השפחות עבדים. וכמו דעית במדרש, שהסיבה שירדנו למצרים, היה בשל העבירה הזאת. כותב לנו החופץ חיים בהקדמה, שאבון זה גורם לישראל שיהיו נרדים בפרך, ממה שכתוב בפרשת שמות, אכן הודע הדבר, ונמצא במפורש, אמר הקדוש ברוך הוא, בעולם הזה, על ידי לשון הרע ביניכם, סילקתי שכינתי מביניכם, אבל לעתיד לבוא, אני עוקר יצר הרע מביניכם, שלאמר ואסירותי את לב האבן מבשכם, אני מזיר שכינתי ביניכם. עד כאן הדברים. אומר החופץ חיים, וכן מפורש בפרשת ודוי סברוכו, והי בישורון מלך, בהתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל, אומר רש"י, מתי הוא מלך? בישורון, דווקא שהם ביחד שבטי ישראל, ולא אגודות אגודות, וידוע דבר זה, רגיל לבוא על ידי לשון הרע.
זה לשון הרע, שזה מדבר על זה, זה מדבר על זה, נפרדים. אומר הארי הקדוש, היות והחטא היה בשחטא לשון הרע, לכן ירדנו למצרים, שהמלך שם הוא פרעה. מה זה פרעה? אומר רק הקדוש, פרע. ולכן פרעה זה אותיות העורף. ולכן העורף גם קשור לעניין של הדיבור, כך מסבירים המפרשים. לכן ירדנו לשם, בגלל שהיינו לקויים בלשון. פרעה התרחץ במה? בדם. למה הוא התרחץ בדם? כי הוא היה מצורע. אז אם הוא היה מצורע, לכן התרחץ בדם. ולכן הדבר המרכזי שיש לנו, זה הנושא הזה של הצרת. באה התורה בפרשת כי תצא, ומזהירה אותנו אזהרה חמורה, לזכור בכל יום מעשה מרים. מה כתוב בתורה? זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך, ואצלכם ממצרים. אצל הספרדים אני חושב לא מזכירים את זה, רק אומרים, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים. אחינו האשכנזים אומרים בדרך, בצאתכם ממצרים, גומרים את כל הפסוק. נשאלת השאלה, רבותיי, למה צריכים להזכיר את זה כל הזמן? בדרך בצאתכם ממצרים, מה התזכורת הזאת? נכון שמביאים את מרים כדי שנלמד קל וחומר. מה קל וחומר? ומרים, המרים שלא התכוונה לדבר באחיה, אלא מה? התכוונה להחזיר אותו לאשתו, כי הוא שמע שמה? שאשתו אומרת שמה? שהיא כבר פרודה ממנו. המספר לשון הרע על חברו, על אחת כמה וכמה, אומר המדרש. ומה מרים, כמו שכותב הרמב״ם, שעמדה לו ליד היאור, וחיכתה לו, ודאגה לו כל כך, ומסרה את נפשה עליו, נענשה אדם אחר על אחת כמה וכמה. רבותיי, מה הדגש הזה בדרך בצאתכם ממצרים? משה רבינו היה מצורע, אלה שהיו בעגל היו מצורעים, כך כתוב בתורה. וכך אומר המדרש, שכל עובדי העגל נהיו מצורעים. אז אם אלה היה מצורעים במדבר, חוץ מזה, למה אתה לא שומר על זה? אומר המדרש, בוא נקרא את המדרש בפנים. אומר המדרש, דע לך. אומר המדרש, מופיע בויקרא רבה בפרשת י"ז, כשאמרו ישראל אל אלוהיך ישראל, לקו בצרת, שנאמר וירא משה, את העם כי פרוע הוא, מלמד שפרחה בהם צרת. יוצא שמה שנאמר צרת, נאמר גם אצל עובדי העגל. למה אתה לא מביא מהם ראיה? למה אתה לא מביא ראיה ממשה רבינו שהביא ידו בחיקו? הוא גם נהיה מצורע. למה אתה לא לומד ממנו? אתה לומד ממרים, כיוון שעם ישראל כשהיה במצרים היה לקוי בלשון הרע. מי הראשון שמצאת שדיבר לשון הרע? מה שהם קיבלו צרת בחטא העגל היה בגלל שעבדו עבודה זרה. אבל מי קיבל צרת במה? בדיבור. מי קיבל? מרים הנביאה. אז מה הדגש בדרך בצאתכם ממצרים? מה הדגש? כי הראשונה שדיברה לשון הרע מתי? ברגע שיצאנו ממצרים. לפני זה היה, במצרים היה לשון הרע. לפני זה היה, אבל הדיבור, ותדבר באחיה, דיברה כנגד מוישה רבינו, גם אהרון קיבל, אומר המדרש, אבל אהרון על המקום התרפא. מרים הנביאה צריכים לחכות לשבעה ימים, כי היא פתחה בנושא הזה. היות והיא פתחה בלשון הרע, לכן בכל יום אנחנו מזכירים זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים, בדרך בצאתכם ממצרים, שמה? תזכור, אומר, שמה שיצאנו ממצרים, והיינו נקיים בחטא הלשון, כמו שנאמר, בחז"ל הקדושים, בזכות ארבעה דברים נגלו ישראל ממצרים, ואחד מהם שלא היה מדלתורין, הוא מספר לשון הרע. יצאנו מלשון הרע, הראשונה שדיברה לשון הרע ודיברה במוישה רבינו, לכן מזכירים בכל יום, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים בדרך בצאתכם ממצרים. טוב, אחרי שלמדנו מזה, בעזרת השם, אני רוצה לעמוד על עוד נקודה שכתובה בכלי הקר. אומר הכלי הקר, וכבר אמרנו, מופיע בפרשת שמות, מופיע בכלי הקר. וכבר אמרנו שחטא הלשון גרם להם כל זה. כי באבון שאמר אברהם, במה עדה כי ירשנה? אם באבון שהביא יוסף את דיבתם רע, כי על ידי זה התגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. אם בעבור שהיו דלתורין, כמו שאמר משה רבינו, אכן הודע הדבר. ולכן מה? הראה לו הקדוש ברוך הוא שבטלה הסיבה. כי מעתה אין יותר לשון הרע. אומר הכלי הקר, מאיפה אתה רואה? כי משה רבינו דיבר לשון הרע, הוא קיבל צרת. אומר הכלי הקר, וכתוב בירושלמי, במסכת פאה, שאם אדם מדבר לשון הרע על מישהו שהוא מספר לשון הרע, הוא לא נענש עליו. אבל משה רבינו שאמר, והם לא יאמינו לי, דיבר לשון הרע על ישראל, בזמן שעם ישראל כבר היו ערב היציאה ממצרים, וערב היציאה ממצרים כולם כבר היו מתוקנים בחטאי הלשון. לכן משה רבינו נענש בצרת. אלה הדברים שכותב הכלי הקר. אחרי שלמדנו את זה, אני רוצה ברשותכם להיכנס
לנושא אחד ולנסות להסביר אותו וללמוד אותו עד כמה שידנו משגת. רבותיי, בברית בין הבתרים נאמר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם 400 שנה. אומר לנו חפץ חיים, ירדנו למצרים בגלל מה? בגלל לשון הרע, ויבא יוסף את אמתם רעה לאביהם. אומר הכלי יקר, גם אם לא תגיד בגלל זה, בגלל חטא הדיבור של אברהם אבינו. מה אמר אברהם אבינו? במה עדה כי ירשנה. אז המילים של אברהם אבינו. בכל מצב ירדנו למצרים בגלל מה? בגלל פה. זה הירידה למצרים. ירדנו לפה רעה של פרו. יצאנו משם בגלל פסח. הפה שלנו יצא מתוקן. אנוכי השם אלוקיך מעלך מארץ מצרים, הרחה פיך ועמלאו. למה? כי ביציאת מצרים הפה נהיה מתוקן. אז הרחה פיך ועמלאו. הפה נהיה, כשהפה נהיה נקי, אלה הדברים שכתוב בתהילים, מזמור פה. רבותיי, מה המספר הזה 400? 400? המספר 400 הוא מספר שמופיע איפה? בברית בין הבתרים. אבל חוץ מזה, שם הוא הופיע פעם ראשונה בתורה. בתורה יש עוד 400. מה 400 שיש עוד? הראשון שמופיע 400 אחר מכן? עפרון. עפרון קנה את מערת המכפלה, עפרון מכר את מערת המכפלה ב-400 שקל כסף. למה 400? למה הוא לא דחף 800? מה? כותב רבנו בחיי. רבנו בחיי שם כותב דבר נורא. ולא תמצא את המספר 400, כותב רבנו בחיי, אלא באנשים שהם רע עין. רע עין. רע בגימטריה 270, עין בגימטריה 130. 270. רע, ועוד 130, כמה זה? 400. לא תמצא את המספר 400 רק אצל רע עין. ולכן עפרון היה רע עין. כמה זה עפרון בגימטריה? עפרון? 400. עין, פי, רש, נון, אין וב. אז זה 400. כותב בעל הטורים, עפרון גימטריה 400, כי היה רע עין. אחד הדברים שמקבלים צרעת, מה הבאנו בהתחלת השיעור? מה? על רע עין. זה אחד הדברים שמקבלים צרעת, רע עין. כותב רבנו הכלי יקר, ותמצא עוד, איפה? איפה תמצא עוד? תמצא שעשיו מגיע ו-490 אור. למה? לפי שעשיו היה רע עין, הג'ינג'י הזה, קינה כל הזמן ואח שלו, אז לכן היה רע עין. וכן תמצא איפה? בדוד המלך שהגיע לנבל, כמה הגיע עם כמה אנשים? 400 איש, למה? כי נבל היה רע עין, ולא רצה לתת לעבדים של דוד המלך לאכול. נבל הוא ונבל שמו, הוא לא רצה לתת לעבדים של דוד המלך לאכול, הוא הגיע עם 400, למה? כי המושג רע עין שם נולד, זה היסוד הגדול. אם ככה יוצא רבותיי, כותב לנו הכלי יקר, וירדנו למצרים ל-400 שנה, בגלל שהאחים היו רעי עין. למה? כמו שכתוב, וישראל אהב את יוסף מכל בניו ועשה לו טונת פסים, ולכן מה? ויקנו בו אחיו, וישנאו אותו ולא יכלו דברו לשלום. אז מה קרה? התחילה קנאה, והתחילה הצרותיים. מה אכפת לך שיש לו קטונת פסים? מה אכפת לך? אין לך מה ללבוש? יש לך מה ללבוש, אז עשה לו קטונת פסים. אז אתה רע עין. לכן ירדו למצרים ל-400 שנה. זאת הסיבה, כך מביא הרבי הכלי יקר, דבר נפלא. רבותיי, לאיפה ירדנו? ירדנו למצרים. מה זה מצרים? מצרים הוא המספר שהכל סובב מסביב 400. איפה סובב מסביב 400? כתוב בחז"ל, בגמרא במסכת פסחים, שהגודל של מצרים, פסחים צדיק ד', מה הגודל שלה? 400 פרסה על 400 פרסה. יפה מאוד. כמה לבנים היה צריך כל יהודי להסיר לייצר בכל יום? כמה? מאיפה אתם יודעים? למה? מאיפה אתם יודעים? כך כתוב ברוקח, אומר הרוקח, את מתכונת הלבנים, מה כתוב? מתכונת הלבנים, תיתנו. כמה זה תיתנו? מתכונת הלבנים, תנו. למה תיתנו? לטף תנו, כל אחד צריך לייצר 400 לבנים. כמה פתחים היה בארמון של פרעה? אומרים חז"ל במדרש על קוד שמעוני, 400 פתחים בפלטרין של פרעה. ארמון עם 400 פתחים בפורט, לא מנהרות, פתחים אני מדבר. פתחים היה 400 פתחים, היה בבית של פרעה. כך כתוב בחז"ל הקדושים במדרש של קוד שמעוני. בא הספר אורי ואישי, ואומר יסוד נפלא ביותר.
ידוע לכולם שהזוהר כותב שיש חלוקה שנקראת עולם שנה נפש. עולם שנה נפש, מה זה עולם? עולם זה מקום, שנה זה זמן, נפש זה אדם. מה כמו שכתוב, בהר סיני אשן כולו, אשן בגימטריה, עולם, שנה, נפש. מה? אומר הזוהר הקדוש, עולם, שנה, נפש. ביום הכיפורים מתחברים כולם ביחד. עולם, מקום ואיש. מה? יום הכיפורים, היום הקדוש ביותר. קודש הקודשים, המקום הקדוש ביותר. ביום הכיפורים הכהן הגדול, האיש הקדוש ביותר. שהאיש הקדוש ביותר נכנס למקום הקדוש ביותר, ביום הקדוש ביותר, זה חיבור של עולם, שנה, נפש. זה החיבור של שלושה. אם ככה רבותיי, במצרים היה חיבור של עולם, שנה, נפש במספר 400. למה? מצרים הגודל של 400 פרסה על 400 פרסה, זה הכוונה למקום. יפה מאוד. שנה, היינו במצרים, ירדנו ל-400 שנה, ונפש. הכוונה לבני אדם שיהיו צריכים לייצר כל יום 400 לבנים. יפה מאוד. יוצא שמה? שיצאנו ממצרים אחרי שהיינו תמיד תמיד המספר של 400. מה השאלה הזאת? מה זה המספר 400? מה מונח כאן? רבותיי, תראו דבר פלא פלאי פלאות. אומרת התורה בפרשת משפטים. אם עבד מכר את עצמו, אחרי שהוא מכר את עצמו, מחרו בדים, עובד 6 שנים, מגיע השעה השביעית, הוא אמור להשתחרר. מה הוא אומר? לא רוצה להשתחרר. אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי, לא אצא חופשי. מה אומרת התורה? אומרת התורה, ולאדון שלו לוקח אותו, אומר את הפסוק, אהבתי את אשתי ואת בניי, לא אצא חופשי, והגישו אדוניו אל האלוהים, והגישו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע ועבדו לעולם. אומר רש"י, אומר אתה אוזן להירצה מכל דבר שבבית, מכל דבר שבגוף. למה דווקא את האוזן? שעשו לו חור בראש, למה צריכים דווקא באוזן? אומר רש"י, שתי סיבות. מה רש"י? אומר רבי יוחנן בן זכאי, אוזן, זאת ששמע על הר סיני לא תגנוב, והלך וגנב, תירצה. ואם מוכר עצמו, אוזן ששמע על הר סיני, כי לי בני ישראל עבדים, והלך זה וקנה אדון לעצמו, תירצה. רבי שמעון הדורש מקרא זה כמין חומר. מה נשתנו דלת ומזוזה מכל כלים שבבית? למה אתה עושה לו חור בדלת ובמזוזה? תעשה לו חור על השולחן בסלון. שים לו את האוזן, קח בלק אנד דקר, תעשה חור. למה בדלת ובמזוזה? מה התשובה? אומר רבי שמעון, מה נשתנו דלת ומזוזה מכל כלים שבבית? אמר הקדוש ברוך הוא, דלת ומזוזה, שהיו עדים במצרים, שפסחתי על המשקוף ועל שתי המזוזות, ואמרתי, כי לי בני ישראל עבדים, עבדי הם ולא עבדים לעבדים. והלך זה וקנה אדון לעצמו, יירצה בפניהם. יפה מאוד. רבותיי, יש דבר אחד שהגמרא לא ענתה, ולמה במרצע? למה ורצה אדונה ותוזנו במרצע? למה מרצע? תיקח מסמר. למה מרצע? מה התשובה? את השאלה הזאת שואל תוספות במקום. אומר תוספות, מרצע גימטריה 400. מרצע גימטריה 400. ויות והקדוש ברוך הוא שם אותנו במה? שם אותנו במצרים 400 שנה. אומר תוספות, כי המרצע 400 שנה, ולפי שהיו ישראל במצרים 400 שנה, הוא גאלה מהקדוש ברוך הוא. והלך זה וקנה אדון לעצמו, לפי כך היא רצה במרצע עולה כך. כך אומר תוספות, מסכת... במסכת קידושים. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, מרצה 400. פטיש זה גם כן כמעט 400. 399. למה לא ניקח את הפטיש? לא, זה לא בדיוק 400. 400 יותר טוב. אבל לא זה הסיבה. מרצה זה 400. אבל מרצה בהיפוך אותיות זה מצורע. זה לא הפשט הוא רק מרצה. תיקח את המילה מרצה, תהפוך את האותיות. מה קיבלת? מצורע. מחזור בחזרה, מה אומר השלה? אומר השלה שמה? שהיינו במצרים כדוגמת מה? כדוגמת מצורעים. לכן היינו שם. היינו מסוגרים שם. איפה כדוגמת מצורעים? אם ירדנו למצרים ל-400 שנה, מה יש ב-400 שנה? מה יש שמה? 400 שנה, מה זה? מסמל את מה? את העניין של צרעת. מצורע זה 400. מה שנקרא? צרעת 400, זה המילה של מצורע, מצורע 400 וצרעת 400, זה המילה.
לכן ממה? ורצה אדוניו את אוזנו במרצע, מרצע זה מצד אחד, ומצורע מהצד השני, זה אותו דבר, זה גם ב-400. אומר לנו אשלי הקדוש, המנהיג של עם ישראל נהיה מצורע, שכניס את ידו, פרעה היה מצורע ורחץ בדם, ועם ישראל במצרים, תוגמת מצורע שמסוגר מחוץ למחנה. יוצא שכל הפרשה הזאת שעוסקת פרשת מצורע לפני פסח, כי הירידה למצרים היא הדוגמת המצורע. בא הספר רבינו בחיי, ואומר 400 באותיות איזה עוד זה, האות תף, היא האות האחרונה. כותב רבינו בחיי פרשה סלך לך, שהמספר 400 תמצא אותו איפה? בכל המקומות שיש עין רע, כי עין רע מספרו 400, ובאות תף היא האחרונה שבכל האותיות, וכן עין הרע תחלה הכל. עד כאן הדברים שלמדנו כאן. אז כל הנושא הזה, האותף מסמל את זה, והאותף היא האות הסופית. אם אלה הדברים רבותיי, בואו נראה רעיון נפלא שאומר הספר אורי ואישי. ירדנו למצרים מעבור חטאי הלשון. חטאי הלשון מסמל את מה אמרנו? מצורע, 400, ולכן מרצה, 400, נפלא ביותר. בא שלמה המלך ואומר לנו, מוות וחיים ביד לשון. מה זאת אומרת מוות וחיים ביד הלשון? אז כולנו יודעים שאם הלשון שלך אתה יכול לעבור, להגיע לחיים, אתה יכול להגיע למוות, זה מה שכתוב. מהי דכתיב, שואלת הגמרא בערכין, מהי דכתיב מוות וחיים ביד הלשון, וכי יד יש ללשון, הלשון יש, אין לה יד. לומר לך מה יד ממיתה, אף לשון ממיתה. כמו שיד יכולה, אתה יכול לקחת חרב ולהרוג, אתה יכול לשון, אכן הלשון גם נראית כמו חרב. אתה יכול להרוג עם בן אדם הלשון הזאת. רבותיי, בואו נראה מה מונח כאן בלשון, מה זה מוות וחיים ביד לשון. רבותיי, כותב הרמה מפנו, יד לשון גימטריה 400, יד בגימה 14, לשון בגימטריה 386. 386 ועוד 14, שזה יד, כמה זה ביחד? 400. אז מוות וחיים ביד לשון, מה זה מוות וחיים ביד לשון? אדם שמדבר לשון הרע, אומרת הגמרא במסכת ערכין, מה קורה לו? לשון הרע הורגת שלושה, אז זה מוות. אבל יש לך חיים ביד לשון. אומרת המשנה בעובס, מר בחיים, מר בתוירו, מר בחיים. אדם שלומד תורה, מר בחיים. אז זה מוות וחיים ביד לשון. לשון זה תף, ותורה זה תף. למה לשון זה תף? כי אמרנו שארבע מאות מה? מסמל את האות תף, זה הלשון הזאת של תף. אז למה אתה אומר שלשון שם מסמל תף? פשוט מאוד. רבותיי, אתם זוכרים? פרשה סחוקס. עם ישראל דיבר לשון הרע על מי? על הקדוש ברוך הוא ועל מוישה רבינו. דיברו בקדוש ברוך הוא ומשה רבינו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? מה כתוב? הידבר העם באלוקים ובמשה. מה כתוב? למה אליתונו ממצרים למות במדבר? כי אין לחם ואין מים, ונשנו קצה בלחם הקלוקל. וישלח השם בעם את הנחשים השרפים, וינשכו את העם, העם רב מישראל מת. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, מה? עשה לך שרה ושים אותו הנס, והיה כל הנשוך, ומה? וראה אותו וחי. מה עשה משה רבינו? ויעש משה נחש נחושת, וישימהו על הנס, והיה עם הנשך הנחש את איש, והביט על הנחש הנחושת וחי. שואל רשי, מי אמר לו לשים נחש נחושת? אמרו לעשות נחש, אסור לך לעשות שרף. הוא עשה נחש, למה מנחושת? מה אומר רשי? לשון? נופל הלשון. נחש, נחושת, זה אותה מילים. יפה מאוד. אתה יכול לעשות נחש, נחושת, גם לי לשון נופל הלשון. מה זה לשון נופל הלשון? הנחש הוא הראשון שלקע הלשון. מי דיבר לשון הרע? מי? הנחש הוא הראשון. אז הלשון הראשונה של מה? הייתה של הנחש. עם ישראל דיבר לשון הרע על הקדוש ברוך הוא, אז הוא עשה מעשה נחש, שלח בהם את הנחשים. אמר משה רבינו, תף, מה מסמל תף? מוות וחיים ביד לשון. כמה זה ביד לשון? 400. אומר הרמ"ן מפנו, יד לשון זה 400. פירוש דבר שעל ידי הלשון, מה? אתה ממית את עצמך. באה הגמרא במסכת שבת דף נ"ה, אומרת הגמרא, אומר רב אחי, בר חנינא, מעולם לא יצא מידה טובה מפי הקדוש ברוך הוא וחזר בה לרע, חוץ מדבר זה. מה? ויאמר השם אליו, עבור בתוך העיר, בתוך ירושלים, ויצבי תתיו על מצחות האנשים הנאנחים והנאנקים, על כל התאבות הנעשים בתוכה. אומר הקדוש ברוך הוא לגבריאל, לך ורשום על מצחיהם של צדיקים, תף של דיו, שלא ישלטו בהם מלאכי חבלה, ועל מצחיו של רשעים, תף של דם,
שישלוט בהם מלאכי חבלה. אמרה מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה נשתנו אלו מאלו? מה נשתנו הצדיקים מהרשעים? אמר להם, הללו צדיקים גמורים, והללו רשעים גמורים. אמרה מידת הדין לפניו, ריבונו של עולם, היה בידם של הצדיקים למחות, ולא מחו. אמר להם הקדוש ברוך הוא גלוי וידוע לפניי, שגם אם היו מוחים בהם, לא יקבלו מהם תוכחה. אמרה מידת הדין, לפניך ריבונו של עולם ידוע. להם לא היה ידוע, למה הם לא הוכיחו? שואלת הגמרא, למה הקדוש ברוך הוא מצווה והתביא את התו על מצחות האנשים? למה תו? אומר רב, אתה יודע למה תו? תו מסמל תחייה ותו מסמל תמות. יוצא שהאות תו מה מסמלת? גם תחייה וגם תמות. אומר שלמה המלך, מוות וחיים ביד לשון. מוות בחיים ביד לשון, יד בגימטריה 14, לשון בגימטריה 386. אז מה הסיבה שאתה מקבל עונש מוות? המוות הראשון שירד לעולם בגלל הנחש שדיבר לשון הרע. נחושת, נחש, נחושת, נחש טף, כי הנחש מביא מוות לעולם. מה מביא חיים לעולם? לחיים לעולם מביא התורה הקדושה, מר בתוירו, מר בחיים, זה הכוח של זה. רבותיי, כמה צריכים להיזהר מהנושא הזה של לשון הרע. באים לחג הפסח, העבודה שלנו היא בפה, ירדנו למצרים בגלל מה? ירדנו מצרים בגלל חטאי לשון, ירדנו בגלל ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם, ירדנו ל-400 שנה, למה 400 שנה? זה מוות וחיים ביד לשון, זה המספר 400, זה החלק הרע, חוץ ממה שכותב רבינו בכי והכלי הקר, בגלל עין רע, אלא בגלל מה? בגלל הנושא הזה של לשון הרע ירדנו למצרים, יצאנו ממצרים שלא שינו שמם לשונם על בושם, ולא הבאים לתורים לספרי לשון הרע. כמה צריך להיזהר מהעבירה הזאת של לשון הרע. ידוע לכולם מה שאומר הגאון מווילנה. לשון הרע נקראת בלשון חז"ל בשם כלב. כך קוראים לשון הרע. איפה לומדים את זה? כתוב בגמרא במסכת פסחים. קופתות ח' אומרת הגמרא. המספר לשון הרע ראוי להשליחו לכלבים. למה לכלבים? למה לכלבים? כשהקדוש ברוך הוא אמר לכלבים במצרים ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו, אף כלב לא נבח. הקדוש ברוך הוא כותב בתורה 17 לאווים, 17 לאווים, כותב הקדוש ברוך הוא על לשון הרע. מה אתה מדבר לשון הרע? 17 לאווים. רבותיי, נורא והיום, אספר לכם סיפור מעשה שהיה חי, לייב אני מביא לכם. ישבתי בחתונה, חתונה משפחתית, בקיצור ישבתי שם, והיה על השולחן, אתם יודעים, מגוון של סלטים, ארוך השם, כנהל, אנשים מכובדים, ואי קרטה ונברק, אז היה סלטים. סלט אחד היה מקורי, סלט ירקות חי, לא בלי שום דבר, חי בלי התערבות של בני אדם, מלפפון של הקדוש ברוך הוא, עגבנייה של הקדוש ברוך הוא, ויחד עם פלפל של הקדוש ברוך הוא, סלט חי הכי טוב. בקיצור, לקחתי את הסלט כדי לאכול, פתאום ראיתי איזה כתבם, אף למעלה, כזה להקה של ג'וקים, אז אמרתי, יושב הרחם, אני אכנס פה בפנים. אמרנו, עד שאני מדבר, אני רואה אחד עושה נחיתה, בתוכו. נחת בתוכו. הסתכלתי בפנים, לא ראיתי אותו. לא ראיתי אותו. טוב? לא ראיתי אותו, אמרתי, אולי אני לא רואה טוב, נתתי למישהו, אמרתי, תראה, אתה מוצא פה ג'וק? אומר, לא, לא מוצא ג'וק. טוב, שמתי את זה בצד. למה? אמרתי, לא, אולי נחת, זה אנחנו לא רואים. לאכול את זה, כמה לאווים זה? 5 לאווים. לא, אמרתי, לא עושה שום דבר. לא נוכל, הכל טוב. בקיצור, אחד אומר לי, עזוב הרב, אני אביא לך מהשולחן השני. אמר, מי אמר ששם לא נכנס? כתבם אם אתה לא רואה אותם, אתה רואה רדאר עם כל העולם חודרים פנימה. יכול להיות שנפל שם, אמר, לא צריך שום דבר. טוב, בקיצור, כל אחד שרצה לקחת את הסלט, אחד אומר לו, תשמע, יכול להיות שיש בתוך ג'וק. טוב, שם אותו בצד. עוד אחד בא, תביא את הסלט, אומר, אולי יש בתוך ג'וק. אז זה אופי פעם. אחרי כזה חצי שעה, הגיע עוד אחד בן דוד. מה נשמע מוישה? אומר, מצוין, מה חדש? יש לי משהו חדש, אבל יכול להיות שזה לשון הרע. כך הוא אמר. כל יושבי השולחן אמרו, תגיד, אני אגיד לך את זה לשון הרע. תגיד, אני אגיד לך את זה לשון הרע. אמרתי, רבותיי, אתם בסדר? לא אוכלים סלט מחשש שנכנס שוק 5 לאווים. לשון הרע 17 לאווים. הוא אומר, תגיד, נשמע, תגיד, אני אגיד לך את זה לשון הרע או לא. על מה אתם משחקים? עם מה אתם משחקים? באש? עם מה אתם משחקים? כמו שכותב לנו הגאון מווילנה, על מה האדם נידון בעולם הבא? על מה הוא נידון? על פיו, על פיו ולשונו, מה הוא מדבר? רבי צלב בלזר הגיע לארץ, כך הוא כותב, הגיע לארץ, ביקשו ממנו לדבר פעם, הוא אמר, אני לא מדבר יותר. הוא אומר, למה?
אומר פשוט מאוד, שהייתי בחוץ לארץ, היה לי שתי מחסומים לפה. הגמרא בערכין אומרת שהקדוש ברוך הוא עשה שתי מחסומים לפה. מה? שפתיים ושיניים, שתי חומות. כך אומרת הגמרא, שתי חומות. אומר רבי צלב לזר, שהייתי בחוץ לארץ, היה לי שתי חומות, הייתי צעיר, אומר עכשיו אין לי כבר שיניים. יודע, אין לי שיניים, יש לי רק מחסום אחד. עם מחסום אחד לא מדברים לשון הרע, לא מדברים. אם יש לך שתי חסימות, או, שתי חסימות אתה יכול לדבר. אבל מה? שיש לך רק חסימה אחת לא מדברים. כמה אדם הולך לקראת חג הפסח, אתה רוצה לתקן את עצמך, להכין את עצמך לחג הפסח, אנוכי השם אלוקיך מעלך מארץ מצרים, אחרי פיך ומלאו. רבותיי, בוא נראה דברי הגרו, נגיד בעזרת השם בחג הפסח, אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו ורוממתנו מכל הלשונות, וקידשתנו במצוותיך, וכי הרכבתנו מכנו לעבודתך. אומר הגאון מווילנה, אתה בחרתנו מכל העמים, זה פסח. אהבת אותנו, זה חג השבועות. ורצית בנו, זה חג הסוכות, שהקדוש ברוך הוא מוחל עלינו על העוונות, זה חג הסוכות. אומר הספר קונטרס, ענייני הפסח, שזה גם ההמשך. ורוממתנו מכל הלשונות, מה זה? זה פסח, הלשון שלנו ניתה אחרת. בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב, מה? עם לועז, עם שמדבר לעז, יצאנו ממצרים מתוקנים בחטאי הלשון. השלב הבא, וקידשתנו במצוותיך, זה חג השבועות שקיבלנו את המצוות. וקרבתנו מלכנו לעבודתך, זה חג הסוכות, שהקדוש ברוך הוא קירב אותנו להיות תחת כנפיו. לכן יצאנו ממצרים, אומר לנו דוד המלך, אנוכי השם אלוקיך מעלך מארץ מצרים, מרחי פיך ועמלאו. מי לא רוצה להרחיב את הפה, מרחי פיך, אתה יכול לבקש, מגיע ליל הסדר, כתוב, וכאן הבן שואל, אפשר לבקש משאלות, לא רק שהבן שואל מה נשתנה, כאן הבן שואל, כל אחד יכול לבקש משאלות מהקדוש ברוך הוא. אתה רוצה לשאול משאלות, חג הפסח, עבדת, ניקית, עשית כל מה שצריך, אתה רוצה להגיע לחג הפסח, כאן הבן שואל, כאן אפשר לשאול שאלות. משאלות אפשר לבקש, לבקש משאלות אפשר כאשר הפה שלך נקי. עם הפה שלך נקי אפשר לקבל משאלות. אומר הגאון מווילנה על הגמרא, לת, אומרת הגמרא, לת אני מכלבה ולת עשירה מחזירה. אין, אומר, אין עשיר יותר גדול מהחזיר, ואין אני יותר מן הכלב. אומרת הגמרא, למה? כי החזיר איפה שהוא הולך יש לו זבל, יש לו השפע. מתפלש בזבל וחי זבל ואוכל זבל, הכל בסדר. כלב, פעם היו מגרשים כלבים, זה לא היום שמכניסים אותם הביתה ומקבלים טיפול של VIP, ברוך השם. יש כלבים, מקבלים בונזו ואוכל. וויטמינים וכל מיני דברים. פעם היה כלב, היו זורקים אותו, תלך. היום כלבים, ברוך השם, 2024, אתה רואה שירותי בייביסיטר כלבים, אתה רואה 5-6 ביחד, ברוך השם, מקבלים טיפול מסור, מספרה לכלבים, רופא לכלבים, וטרינר, בית משוגעים נייד יש פה, ברוך השם. בסייעת הדשמיה, פעם כלב, היו זורקים אותו. אומר הגאון מווילנה, לדה אני מכלבה, הכלב הוא אני. למה? כל מקום זורקים אותו, אין לו אוכל. עשה לו הקדוש ברוך הוא נס שמה? שהאוכל נשמר במאב כמה? 3 ימים, כך כתוב בגמרא. אומר הגאון מווילנה בדרך הדרוש, אם יציעו לך שידוך, יגיד לך, שמה, משפחה בונבוניירה. בונבוניירה, אבל מה לעשות? האבא יש לו שריטה. שריטה. מה תגיד? אומר, כל אבא יש לו שריטה. השאלה, מה העומק? השאלה אם זה פנימי או רק חיצוני. יש לו שריטה ויכול להיות שהיא פנימית. אבל כדאי לך, משפחה טובה, בחור טוב. אומר, בוא תגיד מה השריטה. הוא אומר, אבא, הוא אוהב מאוד לאכול חזיר. הוא בא לתשובה, אבל זה נשאר לו שריטה, הוא אוכל חזיר. פעם בשבוע, בצ'ונק, הוא שם חתיכה חזיר. אבל זה רק סיר פרטי שלו. המשפחה אוכלת חזיר, לא אוכלת חזיר, אוכלת בשר בדת בית יוסף. הכל בסדר גמור, בדת עדה חרדית, הכל בסדר. אתה תיקח שידוך כזה או לא? הלו? אתה תיקח שידוך? מי שרוצה שיצביע בבקשה. מי לוקח שידוך כזה? אתה לוקח שידוך כזה? האבא אוכל חזיר, אתה לוקח שידוך? אה? כן, אבל אתה יודע שמאכלות אסורות מטמטמות את המוח. כך אומרת הגמרא. האופציה השנייה. אה? אופציה השנייה, אומר לך, שמע, הבית, אבא לא אוכל חזיר, אוכל רק בשר, איך קוראים לזה? אנטריקוט. רק בדת שדע אנטריקוט, יפה מאוד. אבל יש בעיה, אצלהם שולחן שבת, מדברים כל הזמן לשון הרע. אתה מתחתן איתו או לא?
אתה לוקח חזיר או לשון הרע? אמר הגון מבינה, חזיר אף אחד לא ייקח. מה? יגידו הנה המחותן שלו, אתה רואה יש לו פנים לבנות כמו החזיר. נכון? אבל אם יש לך לשון הרע, תגיד מה? למה לא? תשמע, שולחן שבת מעניין, לא? אומר לדעניה מכלבה, עניה, המצווה הזאת של לשון הרע היא עניה. חזיר! זו מצווה שכולם בורחים ממנה. אתה אומר למישהו, טריימפ אוכל חזיר, כולם בורחים. אתה אומר למישהו, מדבר לשון הרע, אין לך שום בעיה עם זה, כביכול. יש בעיה גדולה עם זה. אומר, חזיר, זה עבירה שהיא שמנה, הוא אומר. עשיר, למה? כולם פוחדים ממנה. זה על הבעיה שאנחנו מתייחסים לזלזול החץ הזה, כאומר, כותב החופץ חיים, החטא הזה הביא לחורבן בית המקדש, זה השנאת חינם. והתפקיד שלנו בעת הזה, אם אתה רוצה להתחזק במה? להתחזק בשמירת הלשון, הולכים לתקן את הפה שלנו, זה עבודת הפסח. ניסן, פעמיים פה, קנה ובשת. ירצון מן אבינו שבשמיים, שנזכה לתקן את הפה שלנו, ונראה רק טוב אחד אל השני, כמו שאומר המלך מלז'נסק, ונזכה בעזרת השם, לקבל פני משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.